בעזרת השם נמשיך תורה שהתחלנו בשבוע שעבר. נזכיר בקצרה מה שלמדנו בשבוע שעבר ונמשיך. זה תורה סמך זין, חלק שני, והיא נקראת בראשית לעיני כל ישראל. והרבן אומר שזה חיבור סוף התורה עם תחילתה. התחלת התורה זה בראשית ברא אלוקים, וסוף התורה לכל היד החזקה והמורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אז רבנו מחבר את המילה בראשית עם לעיני כל ישראל. בקצת בפנימיות הדבר, רבנו ארי כותב שהיה קלקול שנקרא באור העיניים. רבנו ארי מדבר על מקום מאוד מאוד גבוה, על מקום רוחני מאוד גבוה, שכמעט כל ספרי הקבלה מדברים על על הקלקול הזה שנקרא קלקול באור העיניים. זה לא כפשוטו קלקול באור העיניים של האדם, כי כשזה היה עוד לא היה אדם, זה היה לפני בריאת העולם, המהלך הזה, שזה נקרא סוד שבירת הכלים שהיה באור העיניים. אבל בגלל שהיה את המהלך הרוחני במקום מאוד גבוה, האדם עצמו, אנחנו נבראנו בעולם שצריך תיקון, ואנחנו יודעים שככה הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה חלקנו ועבודתנו בעולם הזה. ועל פי הקבלה יוצא שכל הקלקול בעולמות הרוחניים העליונים הוא בעיניים העליונות. בלשון המקובלים זה נקרא בשבירה של אור שהיה בעיני אק. אבל מה זה גורם? זה גורם שהראייה שלנו תהיה, שאנחנו צריכים לתקן את הראייה שלנו. התיקון של הראייה שלנו, שקצת דיברנו על זה שבוע שעבר, זה לא רק כפשוטו ההסתכלות הגשמית, כי יש גם בחינה שנקראת עין רעה. עין רעה, בכללות, המושג עין רעה, זה בעצם נובע ממידות לא טובות. זה מהקפדה, מכעס, מקנאה שאדם מקנה. כל זה בעצם תחת הכותרת שנקראת עין הרע. לכן אנחנו רואים שפגם העיניים הוא גם פגם העיניים בגשמיות. האדם נמשך אחרי יופי העולם הזה, היופי החיצוני של העולם הזה. ובאמת, מבחינה של הרגש, של התאוות, אנחנו שם נמצאים, אנחנו נמשכים אחרי זה. אבל כשעולים קצת להתבוננות שכלית, אנחנו רואים שזה שטות והבל, המשיכה הזאת. כי אחרי מה האדם בעצם באמת נמשך בעיניים? אחרי חיצוניות, שאם האדם קצת ביישוב הדעת, קצת מתבונן בזה, אומר, אחרי מה אני נמשך? הרי אם ניקח את התאווה הידועה, אז מישהו אמר לי את זה לפני כאן זמן, רק תחשוב, ראית משהו ומצא חן בעיניך? בוא תחשוב את המצב הזה, את אותו עניין שמצא חן בעיניך עוד 70 שנה. תוכל להסתכל על זה בכלל? והרמח"ל כותב, כל דבר שהוא עובר הוא לא אמת. למה לא? למה הדבר שהוא עובר הוא לא אמת? אז עכשיו הוא אמת? בסדר, אז הוא לא יהיה אמת בעתיד. עכשיו הוא אמת. אז אומר הרמח"ל דבר מאוד עמוק. כיוון שהנשמה שלנו באמת מחפשת דבר נצחי, לא דבר חולף. חוויה שהיא חולפת, ולא רק שהיא חולפת, היא גם תפגע בנו, אז באמת אנחנו לא מעוניינים בדבר הזה, מצד הנשמה האלוקית. אדם לא מעוניין, אדם, כי הנשמה האלוקית שהיא חלק אלוק הממאי, היא באמת מחפשת את הנצחיות. מצד הנשמה אנחנו לא טיפשים לחשוב שסוכריה, שהיא טעימה, ואחר כך היא תיתן לי יומיים כאב בטן, אז זה יכול להיקרא דבר טוב. הנשמה מבינה את זה. אבל המשיכה אחר החיצוניות, זה נמשך, זה בעצם קרה, זה נמשך מפגם העיניים העליונות. לכן נבראנו עם הבחינה הזאת שאנחנו נמשכים אחרי חיצוניות, וזה תיקון אחד. והתיקון השני זה תיקון העין הרע. תיקון העין הרע זה בעצם כולל את כל המידות הלא טובות שיש בתוכנו. לכן כבר בבריאת העולם, במילה בראשית זה כבר היה מונח כל זה, והתורה מסיימת לכל היד החזקה והמורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל, שזה מרמז על תיקון העיניים. היסוד הזה שבבראשית כבר הונח שיהיה לנו עבודה על תיקון העיניים, אין ההסתכלות הגשמית, אין ההסתכלות של המידות הרוחנית יותר, זה כבר היה מונח במילה בראשית. לכן סופה מושרש, ובתחילתם סוף מעשה תיקון העיניים לעיני כל ישראל, זה כבר היה מונח במילה בראשית. אז כל המהלך זה בעצם על הנקודה הזאת. אנחנו צריכים לדעת שהמלחמה שלנו זה קודם כל שאדם ידע שיש בזה עבודה. ברגע שאנחנו יודעים שיש בזה עבודה, אז אנחנו יכולים בכלל לברר את זה ולהתמודד עם זה. ונזכור יסוד מאוד גדול שכתוב הרבה בספרים הקדושים,
שככל שאנחנו זוכים לתיקון העיניים התחתונות, אז אנחנו זוכים לראייה העליונה, זוכים לעיניים עליונות. עיניים עליונות זה לראות את היופי ואת החן האמיתי של העולם, כי באמת יש יופי וחן אמיתי של בעולם. התורה אומרת על יוסף, והיה יוסף יפה תואר, יפה מראה. בוודאי שהתורה לא התכוונה להגיד רק על החיצוניות של יוסף, אלא על היופי של הנשמה של יוסף. המובא בספרים הקדושים דבר יסוד מאוד גדול. הרי אנחנו לא יכולים להכחיש שיש בעולם הזה יופי וכיעור. יש כזה מושג של יופי וכיעור. אין אדם שלא מרגיש את זה. אדרבה, אנחנו רואים שאפילו תוקנה ברכה, ברכה. לאדם רואה בריאה נאה, יש אפילו ברכה לבריאה נאה. אז יש כזה דבר. בספר היצירה כתוב שאחד מיסודות הבריאה זה יופי וכיעור. מה הפנימיות, מה הרוחניות של היופי? אז צריך לדעת כלל גדול מאוד. הרוחניות של היופי זה אור אלוקי. זה איפה שאדם מרגיש שיש יופי, זה נקרא אור אלוקי. רק היצר הרע עושה הפרדה בין האמת הפנימית לבין החיצוניות, ואז אנחנו נשארים רק בחיצוניות, מתפעלים מהחיצוניות. כשאדם זוכה לשמירת העיניים, אז זוכה להשיג את העיניים הרוחניות העליונות, ואז הוא רואה בכל דבר את היופי האמיתי. והיופי האמיתי של הבריאה זה לראות את האור האלוקי בכל דבר ודבר. כשרואים את הפנימיות, לא נמשכים אחרי החיצוניות, כלומר, לא נמשכים אחרי החיצוניות בפירוד מהפנימיות. גם היופי החיצוני כבר ישתלב יחד עם היופי הפנימי. כמו שיהיה באלף השביעית. באלף השביעית שיבוא משיח צדקנו, שזה בעזרת השם ממש בקרוב, אז לא יהיה מצב שאדם יימשך. אחד הדברים שאנחנו בעיקר מתמודדים איתם כידוע, זה התאווה הידועה. אז באלף השביעית לא יהיה מצב שאדם יימשך אחרי אישה שלא משורש נשמתו. אחרי שורש נשמתו, בזמן ובצורה הנכונה, כן אין לו את המשיכה. אבל לא יהיה לו פירוד בין היופי החיצוני ליופי הפנימי. עכשיו, אם זה לא שייך אליו, הוא בכלל לא ירגיש קשר לזה. זה כמו שאדם רואה עכשיו עמוד חשמל. עמוד חשמל, ברור השם שאין תאווה לעמוד חשמל. לאדם נורמלי, אין תאווה לעמוד חשמל. אז הבחילה הזאת זה גם יהיה באלף השביעית. לא יהיה לאדם, אם אין לו התקשרות באמת של הנשמה, שזה אור אלוקי, לא יהיה לו שום התחברות עם הדבר הזה. היום, למה יש כזה, למה בכל אופן יש ניסיון, יש ניסיון גדול היום. למה יש ניסיון? כי יש פירוד בין הפנימיות לחיצוניות. אז אדם יכול להימשך אחרי חיצוניות בלי שיהיה לזה שום דבר חיצוני. באלף השביעית זה יהיה עמוד חשמל. אלא אם כן, זה באמת הבת זוג האמיתית שלו. ככה הדברים, זה ההתקשרות עם הפנימיות. מכיוון שיש יצרה גדול היום, אנחנו צריכים לעשות שמירת עיניים. ושמירת העיניים, כמו שאמרנו, שזה התיקון בעצם של בראשית לעיני כל ישראל. זה יהיה שמירת עיניים תתאה, תחתונה, שזה שמירת העיניים כפשוטו, לא ליפול לשקר החן ואבל היופי של העולם הזה. והשמירת העיניים היותר רוחנית, יותר עליונה, זה לא לקנא בזולת. הקינה בזולת זה הפגם של זה נקרא הפגם העליון של העיניים. כאילו יש לזולת איזה משהו, לחבר, למישהו, יש משהו שחסר לי, ויש, לא יש ולי חסר. אין כזה דבר באמת. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה. בליקוטי הלכות, בהלכות תפילין, הלכה וב, רבי נתן כותב דבר יסוד נפלא מאוד. כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, אז הוא ברא את הנשמות. עיקר הבריאה זה נשמות ישראל. הוא ברא לכל נשמה יהודית את כל התענוג, ואת כל החיות, ואת כל השמחה, ואת כל העושר, לכל נשמה הוא ברא את התענוג שלה, את החיות שלה, את השמחה שלה. אז אומר רבי נתן, לכמה זמן? לכמה זמן הוא ברא את הנשמה, לכמה זמן הוא ברא לה את החיות? אומר רבי נתן, לאין סוף זמן. אי אפשר בכלל אפילו להבין את זה. לכן, הקנאה זה שקר. זה כמו שהחן החיצוני זה שקר, גם הקנאה זה שקר. כי נדמה לי שלרובן יש משהו שחסר לי ולא יש. אין כזה דבר. זה לכל נשמה נברא. עכשיו זה אמונה, כי אנחנו עדיין במצב של ההסתרה ושל החסרונות. אנחנו צריכים להתחבר בנקודה הזאת באמונה שלא חסר לנו שום דבר. אנחנו רק צריכים לעבוד ולאט לאט להכין את עצמנו. זה למעשה בראשית לעיני כל ישראל. התיקון מבראשית, בבראשית כבר היה מונח הקלקול, כי הזכרנו את זה שבוע שעבר, שהקלקול היה לפני בריאת העולם, לפני בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, היה כבר הקלקול. זאת אומרת, במילה בראשית כבר, שהתחילה הבריאה, זה כבר התחילה, בריאה, הקדוש ברוך הוא ברא במצב של קלקול.
כדי שאנחנו 6,000 שנה, פחות, 219 שנה, כי בעזרת השם בקרוב כבר לא נחכה עד 6,000, יהיה כבר גאולה, ואז אנחנו נגיע לבחינה של אנחנו בעצמנו, נשמות ישראל, כל אחד בדלת אמות הפרטיות שלו, בעבודה הפרטית שלו, יתקן כדי להגיע לעיני כל ישראל. זה נקרא הבחינה של תיקון העיניים. זה נקודה אחת שדיברנו שבוע שעבר. נקודה נוספת שהזכרנו, שיש בחינת מעורי אור ומעורי אש. שבוע שעבר הזכרנו שבספרי הקבלה והחסידות עומדים על המושג. המושג מעורי אור ומעורי אש שרבנו מביא פה, זה מופיע בזוהר הקדוש, בראיה מימנה, בפרשת פנחס, הזוהר אומר את המושגים האלה, וכתוב שמה זה המושג מעורי אור, נתבונן. למעשה יש פה שני דברים. במושג מעורי אור יש שני דברים. יש מאור ויש אור. מאור זה המקור של האור, והאור זה הדבר המתפשט מהמקור. כמו שנסתכל על השמש, ודאי שיש את מציאות השמש ויש את האור המתפשט מהשמש. והזוהר הקדוש מביא את זה למעשה על כל סדר הנהגת העולמות, העולם, הבריאה, שיש מורה אור ומורה אש. הכוונה בכללות, בצורה כללית מאוד, הכוונה היא שלמעלה יש היכלות, ספירות, עולמות שמאירים אור. העבודה שלנו זה להתחבר עם העולמות האלה, עם הספירות האלה, אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה עבודה, זה לעומת זה עשה אלוקים, יש ספירות, עולמות, שנקראים מורה, שהם מייצרים אש. מה ההבדל בין אור ואש? זה דבר והיפוכו. אור זה למעשה, האור זה הכוונה לאור הנשמה האלוקית. זה השמחה, העושר, התענוג האמיתי שהנשמה שלנו מאוד רוצה לקבל את זה ומשתוקקת לזה, ואילו האש זה החיות של הנפש הבהמית. לכן אנחנו בעצם בהתמודדות, על איזה צעד, למי אנחנו מתחברים. את צריך לדעת כלל גדול, בעולם הזה האדם בהכרח, אין כזה דבר מציאות שאדם הוא פרווה, או שאדם מתחבר למורה אור או שאדם מתחבר למורה אש. אי אפשר שהאדם יגיד אני לא מתחבר לא לפה ולא לפה. אין כזה דבר שאדם לא מתחבר לאחד משתי הדברים האלה. מדוע? כי אם אדם לא מתחבר לא לזה ולא לזה, ממה הוא יחיה? אז אין מה שיחיה אותו. ואם אדם אומר אני מנותק ממורה אור, אני מנותק גם ממורה אש, מה שצריך לעשות מיד, למדוד לו את הדופק, לראות שיש לו דופק. למה? אם אתה חי, אתה חייב להתחבר. אין לך חיות, אתה חייב להמשיך מאיזשהו מקום חיות. אז המורה אור ומורה אש, למעשה זה ההיכלות, זה הכוחות הרוחניים העליונים, שלפי המעשים שלנו בעולם הזה, אנחנו מתחברים. או שאנחנו מתחברים עם האור, או שאנחנו מתחברים עם האש. ודאי שהעבודה והתכלית זה להתחבר עם האור, כי זה האור האלוקי. על זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. זה הנשמה האלוקית. איך אנחנו מתחברים? איך אדם בעולם הזה יודע איך מתחברים עם מעורי אור? הרי אנחנו לא רואים, לא רואים את כל הסדר הזה ואת כל ההשתלשלות הזאת. זה התורה. והצדיקים מלמדים אותנו. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, בעצם העומק של התורה הזה לחבר אותנו עם המעורי אור האמיתיים. וצריך לדעת שהמעורי אש זה כוחות רוחניים עליונים שמבלבלים ומתאים את האדם. כל הדתות, כל הפילוסופיות, כל שיטות המחשבה שיש בעולם שנותנות כל מיני דרכים להגיע לאושר, לשמחה, יש כאלה שגם מבטיחות נצח, כל זה, זה נקרא הצחוק, הצחוק שההיכלות של השקר מתאים את האדם בעולם הזה. לכן אנחנו כל כך מודים לקדוש ברוך הוא שהייתה לנו תורת אמת, שמחבר אותנו באמת עם המעורי אור האמיתיים ולא מתאים אותנו. אבל צריך לדעת, יש כוחות רוחניים שהם מגבירים את הבחינה של האש בעולם. ואם אדם חס ושלום מתחבר איתם, מבחינה הזאת, זה כל השורש של כל הכוחות של העבודה זרה, צריך לדעת, הם צוחקים על האדם, הם צוחקים. אם אדם לוקח אותם יותר מדי ברצינות, אין להם שום בעיה, הם עושים צחוק. כי המהות שלהם זה ללעוג, לעשות כל דבר ליצנות. אז הם אוהבים גם לעשות מבני אדם ליצנות. כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה, אמר אחד החכמים, אמר לרובה, אתה ואני יודעים שאין בעבודה זרה שום דבר. אז תסביר לי איך יש במקומנו עבודה זרה, וכשלא יורדים גשמים, העבודה זרה אומרת לעובדים שלה, תקריבו לי בן אדם וירד גשמים.
והם מקריבים בן אדם ויורד גשמים. אז שאל את רובה, אמר לרובה, איך זה יכול להיות? אני יודע, אתה ואני יודעים שאין בזה שום דבר. אז אמר לו רובה, הם עושים צחוק מהעובדים שלהם. הם יודעים כבר שצריך להגיע הזמן של גשמים, הם אומרים, תקריבו לי בן אדם כדי שירדו גשמים. בין כבוכה יורדים גשמים. זה לא זה, הם פשוט צוחקים. אז יש כוחות, מדוע? המהות שלהם זה ליצנות. המהות שלהם זה ליצנות. ובסופו של דבר, הם מפילים את העובדים שלהם, מי שעובד את המורה אש, את הבחינות הזאת, הם מפילים אותו. הוא רק יפסיד ויחרב מהדבר הזה. לעומת זה, ההתחברות עם המורה אור, שזה היסוד של ההתחברות עם המורה אור, עם ישראל קיבל במתן תורה. זה מתנה. קיבלנו מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא, שנתן לנו את התורה, והצדיקים הם מסבירים לנו את התורה. לכן התורה והצדיקים זאת אותה בחינה. כי הצדיק לא מסביר לנו דבר מעצמו. כל ההשגות שלו, כל מה שהוא אומר לנו, זה בעצם מה שהוא קיבל מהתורה. יש דרכים שונות איך מקבלים, אבל הצדיק מקבל את זה מהתורה, ואז הוא מלמד אותנו, וככל שאנחנו זוכים להתקרב לצדיקים האמיתיים ולהתקרב לתורה, הם מחברים אותנו עם המורה אור. והתחברות עם המורה אור, צריך לדעת, היא נצחית. זה לא רק טוב בעולם הזה, זה טוב בעולם הזה, זה טוב בעולם הבא, וזה כל מה שאנחנו מייחלים, זה התיקון הנצחי שלנו. אז רבנו, וכל זה רבנו מקשר מיד לעניין של חורבן בית המקדש, שחורבן בית המקדש היה שהתגברו המורה אש, נשרף בית המקדש ויצאנו לגלות 1953 שנה. השנה זה 1953 שנה לחורבן בית המקדש השני, ואנחנו יודעים, כל מה שקרה. אם נתבונן בדברי חז"ל, חז"ל הרי חקרו על מה חרב הבית, למה היה חורבן בית המקדש השני, גם הראשון, אבל בעניין של בית המקדש השני, הם שאלו את השאלה הזאת כדי שנדע מה אנחנו צריכים לתקן. שימו לב מה שחז"ל אומרים לנו, הפגם הגדול של חורבן בית המקדש היה לא הפגם בראיית התא, דווקא בראייה העילה. מה חז"ל אומרים? לא תאוות העולם הזה גרמו לחורבן בית המקדש, אלא מה גרם? השנאת חינם. המחלוקת, הקנאה, ההקפדה שהייתה אחד על השני, דווקא היא גרמה לחורבן בית המקדש. מכאן אנחנו רואים שהניסיון, של לתקן את הראייה הרוחנית, שלא להקפיד, לא לכעוס, זה הרבה יותר קשה מהתיקון של הראיית התא. למרות שאנחנו בחיים שלנו חווים ששמירת העיניים הגשמית יותר קשה, נדמה לנו ששמירת העיניים הגשמית יותר קשה מהשמירת העיניים הרוחנית, אבל צריך לדעת זה לא כך. באמת השמירת העיניים הרוחנית יותר קשה מהשמירת העיניים הגשמית. מה הכוונה? לא לקנה יותר קשה מאשר לשמור את העיניים ברחוב. ואף על פי שהרבה אמרו לי, איך אפשר להגיד את זה? ברחוב זה בלתי אפשרי לשמור את העיניים, הכל כמובן לא בשלמות, זה לא זה. אני לא יכול להיות הקפצן העיוור בסיפורי מעשיות, אבל לא לקנות אני יכול, אז זו טעות גדולה מאוד. אם אתה לא יכול לשמור את העיניים ברחוב, קל וחומר שאתה לא יכול לא לקנות, כי זה אבא אטליה. על כל פנים חז"ל מגלים לנו יסוד נורא מאוד, והם אומרים לנו, חז"ל אומרים לנו, שעיקר חורבן הבית, ואם נתבונן בזה, 1953 שנה שעם ישראל סובל גלויות ואיסורים שאי אפשר לשער. אנחנו לא כל היום מונחים בספרי היסטוריה, אבל כשגם מסתכלים בספרי היסטוריה, אנחנו רואים כמה דם יהודי נשפך בקרוב ל-2000 שנה האלה. אם זה ממסעי הצלב, עוד מבבל, ואחר כך כל המלחמות שהיו בעולם, ותמיד הכל זה הולך ומתמקד על עם ישראל. זה אי אפשר לתאר כמה איסורים וכמה צער עם ישראל סבל, ושימו לב, כל זה חז"ל אומרים לנו על מה? על השנאת חינם, על הנקודה של השנאת חינם. לכן העיקר תיקון, חורבן בית המקדש השני, שבימים האלה זה עיקר העיסוק, ההתבוננות צריך להיות בדבר הזה, זה לראות איך אנחנו מתקנים את השנאת חינם. ותיקון השנאת חינם זה התיקון של ההקפדות, של הקנאה, של הכעס. למעשה דעת אמיתית היום זה צריך לדעת להשתדל, לא קונים את זה ברגע אחד, אבל הדעת האמיתית זה כמה שיותר לא להיכנס בכלל, להסתכל, לא לבקר אף אחד, לא אכפת לנו מאף אחד. היצר הרע אומר לאדם, אם אתה לא תחלוק עליו, אתה בעצם, זה התיקון שלך לנצח לנצחים, אין לך גן עדן אם אתה לא תחלוק עליו. אז צריך להגיד ליצר הרע, גם אם אדם חושב שזה יצר הטוב, לא משנה, אז להגיד לו, תראה, אתה יודע, יש תרי"ג מצוות, על המצווה הזאת אני מוותר.
בסדר, אני אגיע לעולם הבא, אני אתקן את המצווה הזאת שלא חלקתי. לא דיברתי לשון הרע, אני אתקן את זה בעולם הבא. אבל צריך לדעת שזה עיקר העבודה שלנו, זה הנקודה הזאת. זה לתקן את העיניים בבחינת ההקפדות והקינה. יש קושייה ידועה שהרבה מפרשים מביאים את זה. חז"ל אומרים, בית ראשון חרב על השלוש עבירות החמורות. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. ובית שני חלק על שנאת חינם. זה גמרא מפורשת במסכת יומא. מצד שני, הגמרא במקום אחר, במסכת נדרים אומרת, הגמרא אומרת, בית ראשון, אנחנו יודעים על מה הוא חרב, לכן גם נתגלה קיצם, שזה רק 70 שנה היה הגלות של בבל. ואילו בית שני, מכיוון שלא ידוע על מה הוא חרב, לכן אנחנו גם לא יודעים את הקץ. זה לא מובן. איך אתם אומרים שאתם לא יודעים על מה חרב הבית? הרי אתם בעצמכם, כלומר חז"ל, בעצמכם אמרתם, בית שני חרב השנאת חינם. למה אתם אומרים לו, אתם לא יודעים מה חרב הבית? זה קושייה שהרבה מהמפרשים מביאים את הקושייה הזאת. קושייה ידועה. התירוץ על הקושייה הוא נורא מאוד, התשובה על זה. מה זאת אומרת אנחנו לא יודעים על מה חרב הבית? אנחנו יודעים, זה חרב על שנאת חינם. אנחנו לא יודעים עד היכן כמה עמוק בנפש שלנו הפגם של שנאת חינם. זה הכוונה שלא ידוע לנו מה זה. לא שאנחנו, אנחנו יודעים להגיד כותרת, שנאת חינם. רק איך זה בתוכנו, זה אנחנו לא יודעים. לכן גם אנחנו לא יכולים לדעת מתי, עד שזה לא יתוקן, לא נוכל לתקן את העניין של הגלות. לכן כמעט ואין עצה ואין תבונה בדבר הזה, וצריך להפוך את הכל, רבנו אומר, להפוך כעס לרחמים. זה לרחם. וגם אם בן אדם לא מתנהג בסדר, לפני כמה ימים ישבתי עם קבוצה של אנשים, זה היה בשיחה אחרי שיעור, והם אמרו לי, איך מתגברים על מידת הכעס? שאני רואה, הם אמרו לי, אנחנו לא שואלים אותך על מצב שהשני היה בסדר, אבל אתה כועס עליו לחינם. בסדר, זה אנחנו מבינים, זה בוודאי צריך להילחם, צריך להתמודד עם מידת הכעס. אמרו לי, השאלה שלנו, איך אתה אומר לא לכעוס? לא, אני אומר את זה, זה התורה אומרת, רבנו הצדיקים אומרים את זה. אבל איך התורה אומרת לנו לא לכעוס בשעה שהשני באמת לא בסדר? עכשיו, הם אמרו לי, אל תגיד לי שהוא כן בסדר. אנחנו אומרים לך מצב שהשני לא בסדר. הוא גנב אותך, מה הוא בסדר? מה תגיד זה? עשה לך קיצה וגנב לך כסף. אתה רוצה להגיד לי שהוא בסדר? הוא לא בסדר. איך לא לכעוס במצב כזה? אז זה באמת שאלה באמת אמיתית. רק צריך לדעת להפריד פה שתי דברים. יכול להיות שפלוני, רובן, באמת לא בסדר. אנחנו לא אומרים שרובן בסדר. יכול להיות שרובן יתנהג כלפינו והוא לא בסדר. אבל צריך לדעת, זה הוא לא בסדר וצריך לדעת מה לעשות. יכול להיות שלפעמים צריך גם לדעת איך להתנהג איתו. אולי צריך, לא יודע, אולי לקחת אותו לדין תורה, אולי גם להרביץ לו, יכול להיות. אבל צריך לדעת. לנו זה לא מתיר לכעוס עליו בגלל שהוא התנהג לא בסדר. זה שתי דברים. להבין שהוא התנהג לא בסדר זה דבר אחד. זה שאנחנו צריכים לעבוד על עבודת הכעס שלנו זה העניין שלנו. זה שתי דברים נפרדים. ועד רבה. אבל אם אני לא יכעס עליו, מה אני אעשה איתו? האמת היא, אם לא תכעס עליו, אתה תדע מה לעשות איתו. דווקא ההתגברות על מידת הכעס כן נותנת לאדם את הדעת מה באמת צריך לעשות, כי לפעמים כן צריך להתמודד, לא אמרנו שלא להתמודד, אבל צריך לדעת, זה שתי דברים שונים. הוא לא בסדר וצריך להתמודד עם זה, לי אין יותר לכעוס עליו. זה העבודה שלי, העניין של הכעס. השורש, הכעס, זה מגלה, הכעס, המחלוקת, הקינה, ההקפדה, זה מגלה על השורשים של השנאת חינם שעדיין קיימים בתוכנו. וזה עיקר למעשה, זה עיקר העבודה שלנו למעשה. בפשטות זה כל, על עם ישראל צריך קצת להשתדל יותר לרחם מאשר לכעוס. לכעוס זה די קל, זה די מצוי, צריך יותר, רואים אנשים מתנהגים לא בסדר. זה להתפלל עליהם, לרחם עליהם, מסכנים, איפה שנמצאים. אה, ואם יש לו עין רעה לך, זה מתמשך עוד פעם, עוד פעם, זה ממש קשה. מה עושים דבר כזה? אם יש למישהו אחר עין הרע עליי? לא, אז, לא, אנחנו לא דיברנו עליו, אם יש מישהו לרובן יש עין הרע עליי. אני מדבר על הרעין, הרעין, הרעין שלי יש עליו. כן, אני מתנהג עם זה כשהוא יש לו עין רע עליי, ועוד פעם ככה איתי, אני עכשיו צריך לא לכעוס, מה עושים? אז זה ככה, העבודה היא קשה, אנחנו לא אומרים, זה באמת עבודה קשה, זה לא, באמת זה לא קל, אבל צריך לדעת, ועם כל שזה, זה עבודה קשה, אנחנו צריכים לעבוד על זה. אנחנו צריכים לא,
אדם עכשיו מתנהג כלפינו לא בסדר, זה העבודה שלנו. רבן אומר, תהפוך את הכעס לרחמים, תרחם עליו. הוא ממשיך עוד דבר. לא, אז יכול להיות, תדע לך, שהרבה פעמים יכול להיות שהוא ממשיך, כי אתה לא מספיק מלמד עליו זכות. יש כזה. מה? אבל לא, לא, בואו לא נברך מהשם. אז אולי בסוף השיעור, פשוט אנשים ביקשו שלא איזה, בסוף השיעור איזה, אין בעיה. אפשר לשאול איזה. כי מדומני שהזכרנו את זה שבוע שעבר, אני לא זוכר, שרואים העניין של כעס והקפדה זה פלא גדול, שזה הולך עם האדם, כמה שאדם עדיין יש לו כעס בעולם הזה, והוא היה צדיק, אבל לא תיקן את מידת הכעס, הוא הולך עם זה לעולם הבא. הוא יצטרך לתקן את זה למעלה. אין כזה דבר שזה... מידת הכעס, אדם גם, אפילו אדם נמצא בגן עדן. גם בגן עדן, הוא צריך לתקן את מידת הכעס. זה כמו שהזכרנו את זה שבוע שעבר, אני לא זוכר את ה... הזכרנו את זה. אז רואים ש... שאפילו צדיקים שעלו למעלה והיו צריכים לעשות תיקון על מידת הכעס שלהם. עד כמה זה כל כך עמוק ופנימי הנקודה הזאת. על כל פנים, זה צריך לדעת, גם הקדוש ברוך הוא יודע את המצב שלנו. אז יש לכם בולבלים וזה. אנחנו צריכים, מה שמוטל עלינו זה לעשות את ההשתדלות. זה ודאי להצליח בזה, זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. רבי צדוק הכהן מלובלין אומר ש... מי שיהיה לו עין טובה בשלמות על כל עם ישראל ועל כל יהודי, זה רק משיח צדקנו, ובעין הטובה הזאת הוא יגאל את ישראל. ואומר בצדו, זה לפני, זה היה לפני כמה חודשים, סיפר לי איזה יהודי ידיד שלי, הוא תלמיד בחכם מאוד גדול, הוא לומד בלילות קבלה. אומר יום, הוא נוסע עם החברותא שלו, יום אחד בבוקר אחרי התפילה, אומר עצרנו באיזשהו מקום בירושלים וירדנו מהרכב לקנות משהו. פתאום עבר שם איזה יהודי, קצת מבוגר חילוני, והתחיל לקלל אותנו ולצעוק עלינו. אומר, אני לא הבנתי, מה, עכשיו מה אתה רוצה? למה התחלת לצעוק עליו? אז הוא בא ושאל אותי, מה הוא התנפל עלינו בצורה כזאת? אמרתי לו, תראה, יכול להיות שהוא בא וצעק עליך, למה אתה לא מסתכל עליי בעין טובה? למה אתה לא מלמד עליי זכות? אני כבר שבוי במקום שאני נמצא. אם תסתכל עליי בעין טובה, תירחם עליי, תתפלל עליי, תוכל להעיר לי את הנשמה האלוקית. אבל אם אתה לא מסתכל עליי בעין טובה, אתה מקפיד עליי, אני לא יכול לעשות שום דבר, וגם אתה מקפיד עליי, לכן אני כועס עליך. אמרתי לו, יכול להיות שאתה צריך לעשות תשובה, אולי הוא צודק. זו הייתה שיחת חברים שהתחזקנו ביחד בנקודה הזאת. אז בכל אופן, רבנו אומר, לכאורה בבית שני, באופן כללי, סך הכל היה הרבה קדושה, היה הרבה תורה בבית שני, ועם כל זה היה כזה חורבן, שמיליונים, מיליונים של יהודים מתו בחורבן בית שני, וכל זה היה השורש הפנימי של כל זה, והשנאת חינם, המחלוקת וההקפדה. מכאן רואים כמה עבודה יש לנו בזה, וכמה קשה לתקן את הדבר הזה. רבנו אומר, שרבנו מדבר על, ואז התגברו המאורי אש, וזה גרם לשריפת בית המקדש ולחורבן ירושלים. אומר רבנו, ותוך כדי דיבור, רבנו אומר, וזה בחינת העלמה. מה, איזה העלמה? זה מה שעכשיו דיבר, העלמה של המאורי אור. כך רבנו דיבר, שהמאורי אור נעלמו, והתגברו המאורי אש, ונגרם שריפת בית המקדש. אז רבנו אומר, וזה בחינת העלמה. והבן אומר, ונתעלם היופי והפאר של כל העולם. ולכאורה, מה אנחנו מבינים? על מה רבנו מדבר? נעלם היופי והפאר וזה העלמה. על מה שהוא דיבר? שורה לפני זה. כל הקטע לפני זה. שהמורה אור התגברו, האור האלוקי, המלכות של השם היא נעלמה בעולם. על זה הוא מתכוון, נעלמה. אבל רבנו מיד אומר, כי יש צדיק שהוא היופי והפאר והחן של כל העולם כולו. וכזה הצדיק האמיתי, שהוא מתגלה בעולם, מתגלה היופי והפאר של העולם. וכשהוא נעלם, הבן אומר, אבל כשהוא נעלם זה בחינת חורבן בית המקדש. זה קצת צריך קצת להתבונן, כי רבנו תוך כדי דיבור, פתאום עבר מעניין של חורבן בית המקדש להעלמה של הצדיק. מדוע רבנו קישר את זה בצורה כל כך ישירה? באמת, באמת זה אותו עניין. באמת, עניין של חורבן בית המקדש, מעניין העלמת הצדיק זה אותו עניין, וממילא גם, אם רבנו אומר שהחורבן בית המקדש זה העלמת הצדיק, אז מכאן גם נלמד את ההפך, שגילוי הצדיק זה בניין בית המקדש.
שזה קשור זה בזה. ובאמת היסוד הזה, זה לא רבנו הראשון שאומר את זה. יש ספר שנקרא דרשות הר"ן, של אחד מגדולי הראשונים, רבנו ניסים, אחד מגדולי מפרשי הגמרא, ויש לו ספר שדרשות שהיה אומר בשבתות. בדרוש שמיני, אז הר"ן מסביר על העניין של בית המקדש, אומר שבית המקדש זה היה הכלי והצינור והדרך להמשיך את האור האלוקי בבריאה. בעם ישראל, זה ידוע, זה דברים ידועים. אומר הר"ן, ועכשיו שחרב בית המקדש, מה ממשיך את האור האלוקי בעולם? הוא אומר, הצדיקים שבדור הם הממשיכים. והר"ן כותב במפורש, הצדיק זה בחינת בית המקדש. זאת אומרת, כמו שהצדיקים, כמו שהבית מקדש היה ממשיך את האור של הקדוש ברוך הוא, זה היה נקרא אמפי שכינתה, הפנים של השכינה. הפנים של השכינה, הכוונה, זה מגלה את הפנימיות של האור האלוקי בעולם שלנו, זה העניין של בית המקדש. אומר, מאז שחרב בית המקדש, עכשיו זה נעשה על ידי הצדיקים שבדור. והר"ן מוסיף ואומר, ומכיוון שבחייהם קידשו שם שמיים, בעבודת השם שלהם, על כן אחרי פטירתם, מקום קבורתם ממשיך להיות בחינת בית המקדש וממשיך את האור האלוקי בעולם. אז יש את הצדיקים החיים ויש את הקברות צדיקים, שזה בחינה של בית המקדש. לכן, שם, זה הר"ן, כל זה הר"ן כותב בדרוש שמיני, בספר דרשות הר"ן. אבל, בזוהר הקדוש כתוב, שידוע שהשכינה בחורבן הבית, השכינה גלתה מבית המקדש. כשאנחנו אומרים שהשכינה גלתה, אין הכוונה שאין השראת שכינה. ידוע שהשכינה לא זזה מהכותל המערבי. אבל השכינה זה נקרא דרגות ובחינות של התגלות המלכות, האור של הקדוש ברוך הוא בעולם. ודאי שנשאר בבית בהר הבית ובכותל המערבי, אבל אומר הזוהר הקדוש שעיקר אור השכינה לא נמצא שם, גלה. אומר הזוהר הקדוש, איפה הוא נמצא? אומר הזוהר הקדוש בקבר רחל. עכשיו עיקר השכינה נמצאת בקבר רחל. והזוהר שם כותב שמשיח בן דוד ומשיח בן יוסף, לפני שהם יתגלו, הם יצטרכו ללכת להתפלל בקבר רחל, ומשם הם יוכלו ללכת ולפעול את, בעזרת השם, את הגאולה השלמה. אז הרבן, זה מה שרבנו אומר, רבנו אומר שהצדיק זה למעשה אנפי שכינתה. אנפי שכינתה. הייתי היום מובא בשם אחד מגדולי הראשונים, אני לא זוכר, זה היה רבנו בחיי, או המהר"ל מפראג, ראיתי גם אותו וגם אותו, אז אני לא זוכר מי כתב את זה. אז אומר שם יסוד מאוד גדול, הוא אומר, כשאדם מצייר במחשבתו, או רואה בציור, ציורים שבאים מצד הקדושה, הרי זה מזכך את שכלו הרוחני, ומאיר בתוך את הנשמה האלוקית, ועל ידי זה יכול לקבל השגות. ואם אדם יצייר, וזה לעומת זה עשה אלוקים, אם אדם מצייר במחשבתו, או מסתכל בתמונות, בציורים, שבאים מצד התאומה, מקלקל את שכלו הרוחני. עכשיו, אם אדם רואה, דוגמה, אדם רואה תמונה של קבר של צדיק, או לאבדיל, שנזכה לא לראות, זה תמונה של כנסייה, קבר של צדיק מזכך את שכלו, תמונה של כנסייה מאחרת את שכלו. ככה הוא כותב, בצורה מאוד מאוד חריפה, הוא כותב את הנקודה הזאת. ושם הוא מביא זוהר הקדוש, בזוהר, אם אני לא טועה, זה בפרשת ויקרא, אפשר לבדוק את זה. עכשיו כתוב בזוהר הקדוש פרשת ויקרא, רבי אבא הוא היה הסופר של רבי שמעון, הוא למעשה כתב את הזוהר. רבי שמעון גילה את הזוהר, אבל הסופר, הכותב, זה היה רבי אבא. רבי אבא אומר, והיה מונח לי על שולחני דמות דיוקנו של רבי שמעון בר יוחאי, וכשהייתי לומד את סודות התורה, אם לא הייתי רואה את רבי שמעון תוך כדי לימוד, אם הייתי לבד, הייתי מסתכל בציור של רבי שמעון בר יוחאי, ככה כתוב בזוהר, והייתי מקבל השגות רוחניות עליונות מאוד מלהסתכל בתמונה של רבי שמעון בר יוחאי. ועל זה נאמר, זה כתוב בזוהר, והיו עיניך רואות את מוריך. ועל זה העניין של ההסתכלות, ההסתכלות זה אחד מהעצות הנפלאות ביותר לתיקון העיניים. להסתכל בתמונות, בציורים, בתמונות קדושות. זה גם מכאן נלמד כמה, איזה מעלה גדולה שאדם מקיים שיביתי השם לנגדי תמיד, ומסתכל, או מסתכל בפועל, או שמצייר במחשבתו, לראות שם הוויה לנגד עיניו. זה השיביתי לנגדי תמיד. עצם העובדה שאדם מצייר במחשבתו, יודקה ואבקה, אז זה עצמו מזכך את הנפש מאוד מאוד, הדבר הזה. אז רבנו אומר
שהצדיק נעלם בעולם, זה בחינת התגברות המעורי אש. וכשהוא מתגלה בעולם, זה בחינת המעורי אור, ואז כל האור הרוחני של העולם, כמו בניין בית המקדש, הולך ומתגלה. השכינה מתחילה להתגלות בעולם. אז רבנו אומר ככה, אני אומר את בלשון הזאת, וכשהצדיק הזה, שהוא היופי של כל העולם, נתפסם ונתגדל בעולם, אזי נפתחים העיניים של העולם, שכל מי שנכלל בזה, אכן האמת שזה הצדיק, שהוא אכן ביופי של העולם, דיינו שמתקרב אליו ונכלל בו, נפתחים עיניו ויכול לראות. אז שימו לב מה שרבנו אומר. קודם כל רבנו אומר, כשמתקרבים לצדיק, מה הרווח שמרוויחים? איך רבנו מגדיר את זה? נפתחים העיניים ויכול לראות. איזה עיניים נפתחים? העיניים הרוחניות. מה שאמרנו, שבחטא ובחורבן הבית נפלנו לעיניים הגשמיות, אז רבנו אומר נפתחים עיניו, הכוונה נפתחים העיניים הרוחניות. אדם יכול להשיג בעצם, פתיחת העיניים הרוחניות זה נקרא שמאיר באדם אור השכל הרוחני, אור הנשמה, שזה אור הנשמה האלוקית. רבנו אומר, זה שמתקרבים ונכללים בצדיק, שהוא היופי והפאר של העולם. אחת השאלות תמיד בברסלב, בחסידות בכלל או בברסלב בפרט, שאלו מה הכוונה להתקלל ולהתקשר לצדיק האמיתי? איך אנחנו עושים את זה בפועל? והעניין של ההתקרבות וההתקשרות לצדיק, יש בזה הרבה הרבה בחינות פרטיות, אבל באופן כללי ניקח שתי נקודות יסודיות בעניין של ההתקרבות לצדיק. זה קודם כל צריך לדעת לקבל את זה. זה קשה לפעמים לקבל את זה, אבל שהצדיק קצת, לא הרבה, אבל טיפה יותר חכם ממני. הוא יודע קצת יותר ממני. לא שצריך להפריז ולהגיד שהוא רואה הרבה יותר ממני. יודע הרבה יותר. דרך ארץ קיימן תורה. לא באמצע. בסוף השיעור נגיד לך. בסדר? קודם דרך ארץ, אחרי זה תורה. לא? כן. התורה היא מתקנת את הדרך ארץ. יפה. נכון, יוסף, אבל זה נכון, יוסף, אבל זה מפריע באמצע של זה. שלא יצטרך להוציא אותך לנפח. עוד אחרי השיעור, זה זה. אז היסוד הראשון של ההתקשרות לצדיק זה להסכים שזה שיש בן אדם שהוא קצת יותר חכם מאיתנו, טיפה יודע יותר טוב. לא צריך להפריז שהוא יודע הרבה יותר מאיתנו, אבל טיפה יודע יותר, שנזכה להקשיב לו ולא לעצמנו. איזה האדם לא קשה לזה, למה? כי גם אנחנו חכמים, כתוב את זה בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. יש לנו ראיה מפורשת מההגדה של פסח שכולנו חכמים וכולנו נבונים. רק להסכים שהצדיק קצת יודע יותר מאיתנו. במקום שאנחנו לא מבינים את התורה, את העצה, את הדרך של הצדיק, צריך להסכים להתבטל. להסכים להתבטל להסתכלות של הצדיק, לעצה, לדרך שלו. והרבה פעמים, או זה עם הצדיק האמת, אם זה עם רבנו, או עם תלמידי רבנו, או בדור שלנו, עם הרב, יש קושיות. באמת, צריך להבין, חייב להיות קושיות. למה חייב להיות קושיות? כי אם אני מבין אותו לגמרי, זאת אומרת, אני והוא באותו מקום. לכן אני מבין אותו. אבל כאן שאנחנו לא בדיוק באותו מקום, כמו שאמרנו, טיפה יודע יותר מאיתנו, קצת רואה יותר מאיתנו, ואנחנו לא רואים את מה שהוא רואה, אז לכן יש קושיות. לכן רבנו אומר, וכן ראוי שיהיה קושיות על הצדיק. זה, כי אנחנו לא רואים את מה שהוא רואה. ברגע שלא רואים את מה שהוא רואה, אז ממילא אנחנו לא מבינים למה הוא אומר לנו לעשות א' ב' במקרים מסוימים. מה שבעיניים שלנו זה יכול להיות דבר לא טוב, הוא רואה למה זה כן טוב. זה הראייה של הצדיק. זה נקודה אחת. זה רבי נתן קרא לזה לזרוק את השכל. להסכים להתבטל לדעת שהצדיק יודע קצת יותר מאיתנו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, אומר רבנו האר"י הקדוש בשער הגלגולים, כמה פעמים את הנקודה הזאת, זה יסוד מאוד גדול, ואני אומר, אבל עיקר ההתקללות בצדיק זה שמרגישים אהבה לצדיק. זה זכות גדולה מאוד. להרגיש אהבה לצדיק זה זכות מאוד גדולה. עצם האהבה שוברת את כל המחיצות, ויש לשון בשער הגלגולים שרבנו האר"י הקדוש אומר לתלמידו רבנו חיים ויטל, ודע שהשגות שהשגת ועתיד אתה להשיג, זה מחמת שאתה דבק בי באהבה, ונשמתי מגלה לך את כל התורה הזאת. כל ההשגות שלך, זה הנשמה שלי מגלה לך. שם מדייקים את זה ורואים
שלמעשה הרבנו חיים ויטל גילה את כל תורת הסוד לעם ישראל, והרבנו הרי גילה לא, אבל מי שגילה את זה לכל עם ישראל זה רבנו חיים ויטל. והרבנו הרי בעצמו הפליג מאוד בגדולתו של רבנו חיים ויטל, והוא אומר, כל מה שהשגת זה ממני בזכות האהבה, זאת האהבה שאתה רוכש אליי. אז זה שתי בחינות, שתי מדרגות כלליות, זה באופן כללי של התבטלות לצדיק, התקשרות, התקללות עם הצדיק. דבר אחד זה שאנחנו מבינים שהצדיק רואה קצת יותר טוב מאיתנו, זה דבר אחד. דבר שני, שאנחנו זוכים גם לאהוב את הצדיק. היסוד של האהבה, היסוד של האהבה לצדיק זה, ואנחנו רואים את זה כנקודה של התבוננות, כמה צער ואיסורים הוא קיבל על עצמו הצדיק בשבילנו, שאנחנו נזכה באמת להגיע לתיקון שלנו. זה לא, לעסוק איתנו זה לא דבר פשוט, ובפרט לא עם הדור שלנו. בפרט כל אחד שיתבונן בעצמו כמה בעיות, מי יודע כמה צער הוא צייר את הצדיק כדי שהוא יוכל לעסוק בו. לפני בערך 15 שנה, אולי קצת יותר, שמעתי מהרב ברלנד שליטה דבר נורא מאוד. הוא הקשה קושייה. הוא אמר, אנחנו ברוך השם ובדור שלנו רואים את זה וזה מאיר, שרבנו זה הצדיק האמת שמתקן את כל נשמות ישראל, כמו שרבנו בעצמו אומר. ואני עובד משיח אין חילוק, וכל הטובות שמשיח יעשה, אני כבר התחלתי להכין את זה, רבנו גילה לנו, כל התורות, זה כל העצות, זה הכל הכנה לגאולה. אז הרב יקשה על זה קושייה, אז הוא אמר, ברוך השם אנחנו מאמינים בזה. אז איך זה יכול להיות ולמה? רבנו היה 200 שנה נעלם לגמרי. כמה חסידי ברסלב היו עד לפני 30-40 שנה? כמה חסידי ברסלב היו? אני זוכר שאני קרבתי לברסלב, אז היו 3.5 בתי כנסת בכל מדינת ישראל, בכל ארץ ישראל היו 3.5 בתי כנסת של ברסלב. וגם זה היה ספק להגדיר את זה כמוסד דתי. היה שאלה בביטוח הלאומי, רצו להגדיר את זה כמוסד לטיפול נפשי. בדרך כלל המשוגעים היו גאים לבתי כנסת שם. אז הרב שאל, אם רבנו עוסק בתיקון של הנשמות, למה 200 שנה הוא היה נעלם? אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל בבית כנסת בירושלים, במאה שערים, בשול, במאה שערים, אני זוכר את זה, היה שלד ענק, איך קראו לבית כנסת הזה? האור הנעלם. כי רבנו היה, מי שהכיר את רבנו, מי שזכה, שהיה בתוך העניין של רבנו, ידע שזה אור גדול, אבל הוא נעלם, נעלם מהעולם. אז הרב שאל, אז אם כך, אם הוא עוסק בתיקון השמות, למה 200 שנה רבנו היה צריך להיות בעלמה כזאת? אז הוא אמר דבר נורא, הוא אמר שעיקר העבודה של רבנו זה עם הנשמות של הדור שלנו, וגם רבנו היה צריך לעלות 200 שנה בעולמות הרוחניים, לעלות עוד ועוד כדי שהוא יוכל לעסוק עם נשמות כמונו. ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. אז גם רבנו, אחרי פטירתו, עוד לא יוכל לעסוק עם נשמות כמונו. לכן היה צריך 200 שנה. ואנחנו צריכים לזכור שהצדיקים בעולם הזה וגם בעולם העליון הם מוסרים את הנפש בשבילנו, זה לא, הם מוכנים לקבל לעצמם. הרמח"ל כותב שמשה מקבל, משה רבנו מקבל לעצמו איסורים גם למעלה. אנחנו לא מבינים מה זה איסורים למעלה, זה לא, זה כנראה, מן הסתם זה לא כפשוטו, אבל הוא אומר שנחסך ממנו, נחשך ממנו, ממשה רבנו, ככה הוא כותב בספר שנקרא קינת השם צבקות, כל העולמות של השכר שהוא היה צריך לקבל ומגיע לו בוודאי ובוודאי, אז משה רבנו מוותר כדי שהוא יוכל לעסוק איתנו. אז גם הצדיקים למעלה הם בעצם ממשיכים לעסוק בתיקוננו ובעבודתנו. ואנחנו צריכים אהבה על הצדיק זה שנבין שמה שאנחנו יכולים לזכות לתיקון שלנו לחיי נצח זה בזכות המסירות נפש שלהם עבורנו. והמסירות נפש שלהם עבורנו זה הם מקבלים על עצמם איסורים בשבילנו. ואז ככל שאנחנו יותר זוכים להבין את הנקודה הזאת וזה מתנוצץ בלב שלנו, שמה זה הנקודה של האהבה הכי גדולה לצדיק. כי אנחנו מבינים שבעצם כל הנצח שלנו, כל העולם הבא שלנו תלוי במסירות נפש. בזכות המסירות נפש שלו אנחנו יכולים להגיע לתיקון שלנו. אז זה הבחינה שרבנו אומר נכללים בצדיק, נכללים בצדיק, אז רבנו אומר ונפקחים מהעיניים, שמי שנכלל בצדיק נפקחים מהעיניים שלו. אמרנו קודם שנפקחים מהעיניים זה העניין של העיניים הרוחניות, זה העניין של הראייה הרוחנית. ובאמת בהמשך רבנו אומר את הנקודה הזאת שהפתיחת עיניים זה השגות רוחניות מאוד גבוהות, בהמשך רבנו אומר את זה, אבל זה לא הקומה הראשונה של פתיחת העיניים, זה הקומה השנייה, זה הקומה השלישית של הפתיחת עיניים. אבל אומר רבנו, זה לא מתחיל מזה. לפני שנפתחים העיניים להשיג השגות
רוחניות בתורה, השגות אלוקות, להתבונן בעומק ההנהגה, אז רבנו אומר, יש קומה, בפתיחת העיניים יש קומה, זה לא הקומה הראשונה. רבנו אומר, מה הקומה הראשונה שנפתחים מהעיניים? אז רבנו אומר, אז נקרא את הלשון, ועל ידי שאדם זוכה... כמה קומות יש בראייה העיניים? ארבע. ארבע? כן. כן, אחר כך נסביר את זה. אבל בני יוסף, עשר ושירות, תשתות, לא? על ידי שמתקרב אליו ונכלל בו, נפתחים עיניו ויכול לראות, אז אומר רבנו, ומה העיקר? והעיקר להסתכל על עצמו. פה זה לכאורה, צריך להבין. מה רבנו אומר להסתכל על עצמו? ללכת למראה? אז אמרנו, זה לא ראייה גשמית. רבנו אומר, ראייה רוחנית להסתכל על עצמו. מה זה ההסתכלות על עצמו? אז רבנו מסביר. דהיינו, כשמתקרב אל הצדיק, על ידי זה ראוי להסתכל בעצמו על כל המידות איך הוא אוחז בהם. מה הכוונה, מה שרבן אומר על כל המידות איך הוא אוחז בהם? שהצדיק יכול להאיר לאדם את כל הנקודות, את כל המקומות שאדם צריך לעשות תשובה עליהם. זה קצת צריך קצת התבוננות בנקודה הזאת. מובא הרבה בספרי החסידות והמוסר, יסוד מאוד גדול. יש בחינה של מידות לא טובות, יש בחינה של תאוות. יש דברים שאנחנו מכירים. אדם, לפעמים, למרות שאני יודע שבאזור הזה כמעט התבטל, אבל בתל אביב זה עדיין קיים, יש אנשים עם מידת הכעס, עוד לא תקנו את מידת, רק בתל אביב נשארו עוד כמה כעסנים. באזור הזה, בת ים, חולון, זה כבר תוקן לגמרי. גם בירושלים כבר אין כעסנים. תוקן לגמרי. אבל יש מידת הכעס. עכשיו, אדם יודע, אדם קצת טיפה אמיתי עם עצמו, יודע, כן, יש לי מידה לא טובה, אני כועס. עכשיו, אני אשתדל, אני נלחם בזה. וכן הלאה. יש לאדם איזה תאווה של קצת כבוד, גם כן לא מצוי פה, אבל בתל אביב יש קצת אנשים שאוהבים כבוד, ועוד לא תקנו את זה לגמרי. אז האדם לפעמים באמת יודע, קצת, יש לי יצרה של מידות לא טובות, יש לי יצרה של תאוות, והוא משתדל לזה. אבל צריך לדעת שלכל המידות הלא טובות יש שורשים בעומק הנפש, שזה נקרא בלשון החסידות, נקרא שורשי האבונות שבנפש. זאת אומרת, גם אם אדם, אפילו אדם לא כעס, אדם היה עכשיו, הוא נסע במדבר, ארבעה ימים הוא היה לבד, ארבעה ימים הוא לא כעס. הוא אומר בספר פרי הארץ, אז אחרי ארבעה ימים שהוא לא כעס, הוא אומר, ברוך השם, תיקנתי את מידת הכעס. אז הוא אומר פרי הארץ, אין שוטה מרגיש. למה אתה לא כעסת? לא היה לך הזדמנות לכעוס ארבעה ימים, לא היה זה. אתה לא תיקנת שום דבר. את שורשי האבונות שבתוך הנפש, אתה בכלל לא תיקנת. כל העניין של הצדיק האמת, כל העבודה של הצדיק האמת, זה הצדיקים שהם תיקנו את שורשי האבונות שבנפש. יכול להיות שהם מעולם לא עשו שום אבון, שום חטא, אולי אפילו בבחינה של מידות הם לא נכשלו אפילו במידות. אבל הצדיק לא מסתפק בזה. הצדיק יודע, אף על פי שאני לא כעסתי, אבל אני יודע שיש לי עדיין את מידת הכעס עמוק בתוך הנפש שלי. ואם הקדוש ברוך הוא לא היה שומר עליי, אז אני יודע שאני לא רק שאני יכול לכעוס, אני גם יכול להרוג מישהו בכעס שלי. הצדיק ככה הצדיקים רואים את זה. זה הבחינה של העבודה של הצדיק האמת. העבודה של הצדיק האמת זה לעשות תשובה, זאת אומרת, להיכנס לעבודה, והם מתפללים הרבה, אורני השם דרכך, אלך במיתך, תגלה לי בתוכי מה יש בתוכי, מה שאני לא מכיר אותו, מה שנסתר ממני, שאני קנאי ואני קבדן ואני בעל תאוות ואני אוהב כבוד וכן הלאה וכן הלאה, והם עושים תשובה על שורשי האבונות. וזה צריך לדעת, אין אדם, אין נשמה אלוקית שבאה לעולם, ולא משנה של מי, שיהיה של הנשמה הכי גבוהה בבריאה, של האבות הקדושים, של משה רבנו. ברגע שהנשמה באה לעולם, בהכרח היא מתלבשת במלבושים נפשיים, רוחניים, שנקראים צלם, נפש בהמית, בהכרח יש להם שורשי אבונות בנפש. אפילו על משה רבנו שכתוב שהתמלא הבית באור, ברגע שהוא נולד, הוא היה כולו טוב, היה נשמה מאוד מאוד גבוהה, לתקן את כל העולמות. שורשי... כתוב בזוהר שנולד עם מול, ואז אמרו ביער כי טוב. בסדר. הנקודה, זה נכון, אבל הנקודה פה זה לא העניין שנולד זה. אז זה שהבית התמלא אור, זה מעיד איזה נשמה עצומה הייתה לו. אבל מה שאנחנו מדגישים, גם משה רבנו, בעצם העובדה שהוא בא לעולם הזה, הוא חייב לקבל את הצלם ואת הנפש הבהמית.
אחרת, רבי נתן אומר, אחרת אם הוא לא מקבל את זה, הוא בכלל לא נקרא צדיק. איך נקרא לו? למי אין, למי אין שושה העוונות הזה? המלאך. מלאך, הפוך. רבי נתן אומר, מעלתו של הצדיק, שהוא קיבל את זה כן, אבל הוא כל החיים שלו זיקח את זה. זה מעלה יותר גדולה ממלאך, כי למלאך לא היה את, לא היה את העבודה הזאת. לכן הצדיק הוא מזכך את שורשי העוונות והוא עובד עבודה גדולה מאוד, וצריך לדעת שלתקן את שורשי העוונות זה הכי קשה, כי ברגע שפותחים לאדם לראות, למשל שאדם אומרים לבן אדם אל תכעס, זה יכול להבין, זה אני יכול להבין לא לכעוס, אבל שאומרים לבן אדם אל תרגיש אפילו לא כחוט השערה של הקפדה על אף אחד, אז אדם אומר, אתה יודע מה, תשאיר אותי באיזה שאני לא יחס. ברוך השם שאני לא הורג אותו, אתה רוצה שאני אתקל את זה לגמרי בתוכי? זה, הרבה פעמים אנחנו אפילו לא רואים את זה כאפשרי המציאות. לתקן שלאדם לא יהיה שום נקודה של תאווה הידועה, אפילו לא כחוט השערה. איך זה בכלל אפשר לבין? לכאורה אנחנו אומרים, אתה אומר לי לא לעשות עבירות, אני עוד יכול להבין את זה. לא, אני לא אומר שזה קל, אבל אני עוד יכול להבין את זה. אתה אומר לי שלא יהיה לי שום נקודה של התאווה הידועה, רובנו כחולנו, איך רואים כזה דבר? מסיבה בלתי אפשרית, זה, לא, זה בכלל לא הגיוני. שלא יהיה לי שום משיכה לכבוד וגאווה, אין לי שום נקודה של גאווה, שום נקודה של כבוד. איך בודקים אם יש כבוד? כי הרבה תקנו כבר את זה, אז איך, בכל אופן, איך אדם יבדוק אם הוא תיקן את זה? אדם, כל אחד יבדוק את עצמו. אז שעשה הבדיקה, בינו לבינו, לא צריך אף אחד לדעת את זה. אם אתה מקבל את הביזיון הכי גדול, ואתה מקבל את השבח הכי גדול, ואתה מרגיש בלב בדיוק את אותה הרגשה, תיקנת את מידת הכבוד. לא צריך לדעת את זה. עכשיו שכל אחד ינסה לחשוב במחשבתו, שהוא עומד במצב שמבזים אותו בביזיון, אבל צריך להיות ביזיון גדול. מה? ברבים, או ברבים, או אם הוא נשוי באשתו, זה היינו אח. אם יזכה אותנו, יזכה אותנו ברשות הרבים. זה היינו אח. שעכשיו אדם יראה. שליחת הציבור. מה? הוא אומר שהיא שליחת ציבור. אז שאדם יבדוק, שכל אחד יבדוק בינו לבין עצמו, כי זה לא נעים להגיד מה אנחנו רואים, שאדם יבדוק. ויראה שעכשיו משבחים אותו באיזה שבח אמיתי לפני הרבה אנשים שדעתם חשובה לו, משבחים אותו בשבח מאוד גדול, אותו דבר יבוא ויגיד לו, יגידו לו את הביזיון הכי גדול, שהלב יהיה בדיוק באותה הרגשה בשני המצבים האלה. מי שיודע שהוא באמת יש לו את השוויון הזה, שידע שהוא תיקן את מידת הכבוד. וזה הרגשה טובה או לא טובה? טובה, זה, בכל מקרה היא טובה. למה? בשם מעלה לדבר, באלוקים מעלה לדבר. כשאדם יודע שכל מורותיו אין מתוותו, זאת הבחינה מעין עולם הבא. השם אמר לו כלל, וגם אמרנו פעם, שברגע שאדם באמת, לפי האמת, לא שאנחנו חזים בה, אנחנו רק אומרים מה האמת, שברגע שמבזים את האדם, הרי הביזיון בא באיזושהי צורה של דיבור כלשהו, נכון? והדיבור מורכב מאותיות. אז באמת, כתוב בספרים הקדושים, שבאמת שאדם מקבל ביזיון, באמת בשמיים שיפחו אותו. רק מה קרה? רק בשמיים זה רחוק מפה. אז הצירוף של האותיות למעלה, עד שהוא ירד לפה, התבלבל האותיות. אותו אחד שמבזה, הוא קיבל את הסדר הלא נכון של האותיות. אז הוא קיבל את זה בצורה כזאת של ביזיון. אבל למעלה בעצם זה שבח. אבל ברגע שאדם שותק, אז מיד זה מתגלה השבח. אז מיד בעצם הם אומרים, שיבחו אותך, ברכו אותך למעלה. אבל מה קורה? האדם, במקום לשתוק ולקבל את זה באהבה, האדם מתחיל לריב. אתה רב, אז קלקלת את הצירוף למעלה, השארת את הצירוף למטה. זה לכן כתוב, שבשעה ששימי בן גירה, כלל לדוד המלך, וברגע שדוד אמר, השם אמר לו כלל, ואמר הזוהר הקדוש, יצא בת קול והודיע, מה הוא כלל אותו כלל הנמרצת, נועף, ממזר, רוצח, צר תועבה. ברגע שהוא שתק, מה היה? אומר הזוהר הקדוש, שבשמיים הכריזו, זכית להיות רגל רביעית של המרכבה. כמה שזה היה ביזיון גדול פה, זה היה השבח הכי גדול למעלה. זהו, אתה מלך המשיח, מלך המשיחה. אז בעצם הכריזו שהוא מלך המשיחה. אם הוא היה עונה לשימי בן גרה, רב איתו, אז היה מאבד את המלך המשיחה, דוד המלך. אז זה מה שאמרנו, זה דוגמה לשורשי המידות,
לשורשי המידות, זה יקרא שורשי עבונות שבתוך הנפש שלנו. באמת, זו עבודה מאוד מאוד קשה, הדבר הזה. עבודה מאוד קשה. לא רק שהיא מאוד קשה, אנחנו באמת, לפי האמת, אנחנו מצידנו, מהמקום שאנחנו נמצאים, לא היינו יכולים בכלל לעשות את העבודה הזאת. הלוואי, הלוואי שלא היינו יורים באנשים. זה כבר זה. אבל יש פה את הכוח של הצדיק. יש פה את הכוח של הצדיק שהוא מאיר בנו את הנקודות האלה, ומצד הנשמה שלו אנחנו מקבלים גם את הכוח לעבוד על זה. וזה מה שרבנו אומר. זה מה שרבנו אומר, שמי שנכלל בצדיק, נפקחים עיניו, אז רבנו אומר, מתחיל לראות איפה הוא אוחז בכל המידות. אבל זה לא ראייה באלמה, זה לא עכשיו הוא קיבל אינפורמציה. הוא רואה איפה הוא צריך לתקן, ואיפה הוא אוחז, אבל הצדיק גם מאיר באדם, הוא מאיר בתוכנו את הכוח גם לעבוד על זה ולתקן את זה, בנקודה הזאת. וזה נבין, שלכן הצדיק נקרא, לכן יש בליקוטי הלכות, יש איזה לשון שהיא קצת קשה להבנה. כתוב בגמרא, שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. והרבה שאלו שאלה על זה, לפי הגמרא הזאת, לפי מה שהגמרא אומרת, לכאורה, אם ככה זה הבעל תשובה יותר גדול מהצדיק הגמור. אז אם כך יוצא שבעל תשובה בדור שלנו יותר גדול מרבי נחמן מברסלב, מרבי שמעון בר יוחאי ומיוסף הצדיק ביחד. ככה זה כתוב, זה הפשט. זה לכאורה, זה שאלה שבאמת צריך להבין אותה. אז אומר רבי נתן מלכותי הלכות, שיש בחינה שהוא צדיק גמור, אבל יש בחינה של צדיק שהוא כולל, הוא בעל תשובה וצדיק ביחד, והם הצדיקים הגדולים ביותר. זה שאז רבנו ורבי שמעון והאבות והרועים, וכל הצדיקים שהיו הגדולים, הם היו בחינת בעל תשובה וצדיק וצדיק. פה מתעוררת השאלה, איך יכול להיות בעל תשובה וצדיק? הרי זה יכול לסותר. צדיק אומר שהוא לא עשה עוונות, או שמעט מאוד. ובעל תשובה אומר שהוא כן עשה עוונות, עכשיו הוא עושה תשובה. איך זה מסתדר? איך אתה מגדיר דבר ויפוחו באדם אחד? איך זה מסתדר ביחד? אבל באמת, בספר פרי הארץ, הוא מסביר את עומק הדבר. באמת, מצד המעשים שלו הוא צדיק, כי הוא לא עשה עוונות. אבל הוא נקרא בעל תשובה מצד שהוא עשה תשובה על שורשי העוונות שבתוכו. לכן, זה המעלה של הצדיק האמת. שהוא כולל, יש לו גם העבודה של הצדיק שהוא לא עשה עוונות, וגם יש לו את העבודה של הבעל תשובה, שהוא ראה את כל היצרה שיש בתוכו. והוא עבד על כל הבחינות, על כל המידות, על כל הטבות שיש בתוכו, ולכן המדרגה והמעלה שלו זה להיות צדיק ובעל תשובה ביחד. וזה בעצם הצדיקים שעוסקים בתיקון הבריאה. שצריך לדעת שהעבודה שלהם זה לא... זה עבודה מאוד מאוד קשה. מדוע? כי כשהשורש מתגלה בלב האדם, הוא מתגלה בעוצמות מאוד גדולות. זה לא דבר פשוט. אז זה אחד הפירושים העמוקים שהגמרא אומרת, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. זאת אומרת, האדם הגדול במעלה, שמתחיל לעבוד על הנקודה של השורשים, פתאום מתגלה לו יצרה מאוד מאוד חזק. עכשיו, זה עבודת הצדיק. זה לא עבודה שלנו, זה עבודה של הצדיק. רק כשאנחנו מתקרבים לצדיקים, הם מירים את זה בתוכנו. ובאמת הצדיק, מי שמתקרב לצדיק ונכלל בצדיק, הצדיק מאיר לכל אחד ואחד לפי שורש נשמתו, לעבוד גם על החיצוניות וגם על הפנימיות. ככל שאדם מתקרב לצדיק, זה מה שרבנו אומר פה בתורה. הצדיק מאיר בתוכנו גם את העבודה הפנימית. הוא לא יוותר לנו, רבנו לא יוותר לנו. יש הרבה דרכים. הצדיק מניק כל אחד ואחד לפי הכוחות שלו, לפי שורש נשמתו בדבר הזה. הרבה כתוב בספרים הקדושים, שאחד התיקונים הגדולים של הדור שלנו זה, שאדם נכנע ומקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וזה ממשיך תיקון גדול עד לשורש העוונות. מה זה הכנעה? ההכנעה הזאת, אנחנו לא מבינים למה ומה השם עושה, אבל כשאני רואה שיש הנהגה כזאת, שיש לי קושיות, קשה לי, אני גם מצטער מההנהגה הזאת, ואני אומר, וכל מה שהשם עושה, הכל לטובה, זה מתקן עד שורש העוונות. זה צריך לדעת שזה אחד המעלות הכי גדולות, אחד העבודות הכי הכי גדולות, זה ללמד זכות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. עין טובה. מה? וזה תיקון גדול מאוד מאוד לעניין של העין טובה. כי זה עין טובה על הקדוש ברוך הוא. ואתה יודע, זה לא פשוט. לא קל לנו להסכים עם כל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה. לא, מה? כל מה שאמר רבי עקיבא, והיה שגור בפיו כל ימי חייו, כל מאן דוד אמנה לתו אביד. מה זאת אומרת? מה היה... חכם גדול מאוד, בוא נתפלפל בדבריו, מה הוא מתכוון?
100% שמה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה? מה זה ש... אבל מישהו אמר לי את זה לפני כמה זמן. כל חודש חסר לי 2,000 שקל. תגיד לי אתה, לא יותר טוב היה אם היה לי את 2,000 שקל, מה אני ביקשתי? ביקשתי ארמונות, ביקשתי מטוס פרטי. בסך הכל ביקשתי שלא יהיה לי חוב של 2,000 שקל כל יום. יש לי גם משפחה עם ילדים ברוך השם. מה זה לא יותר טוב? לא יותר טוב? כמה אנשים היו אומרים שאם האישה שלהם הייתה קצת יותר רגועה, זה הייתה יותר רגועה, היה הרבה יותר טוב. עכשיו, אני לא חולק על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אני רק מציע הצעות שיפור. באחוז אחד, שתיים, מתוך 100%, בוא נשפר את הבריאה. היה הרבה יותר נוח ונעים. למה שהילד יהיה היפראקטיבי וצריך לקחת רטלין? הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות אותו רגוע. מה אני צריך פעם בשבועיים לבוא לרבא ולשמוע מהרבא, מהרב שלו, מהמורה שלו, שהוא עושה בעיות, הוא מפריע בכיתה ואני צריך לתת לו רטלין? מה, לא היה יותר טוב שלא היה את זה, כל זה? אז תמיד יש לנו במקרה הטוב לפחות 2-3% מתוך כללות 100% הצעות שיפור. זה היינו מייעצים לקדוש ברוך הוא לשפר. צריך לדעת שכמעט כל עבודת האמונה שלנו עובדת על הנקודה הזאת. שנבין שגם ה-2-3% האלה, רבי עקיבא אמר, כל מה ששם עושה הכל לטובה גם על ה-2-3% האלה. זה עבודה גדולה מאוד. זה מה שרבנו אומר בסיפורי מעשיות, לא רצה הגיבור אלא ההכנעה, זה הולך על הנקודה של ה-2-3%, זה הכל. אבל כשאדם מתפלל לזה, בעצם כאילו לכאורה סותר את זה. אם הוא מתפלל לזה, זה משהו לא נכנע. יש, בכמה ספרים שואלים את השאלה שלך, בכמה ספרים, גם בליקוטי הלכות, שואל את זה. הנקודה שמותר לנו להתפלל על החסרונות שלנו. עכשיו אנחנו בעצם דיברנו על מצב שיש לאדם חסרון. ויש מצב, שאדם יתפלל על החסרון, ויתמלא החסרון, ויש מצב אחר, עבודה אחרת, להבין שהחסרון הוא רק לטובתנו. למעשה ככה, זה אמת וזה אמת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. רק רגע, אני רוצה לחדד פה משהו. ובאמת, שתי הדרכים האלה הן אמיתיות. ולפעמים אדם צריך ללכת בדרך שכן להתפלל, שיתמלא החסרון, ככה שהם רוצה. ולפעמים הקדוש ברוך רוצה שאדם ילמד, ישיב לליבו, שהחסרון הזה זה הכי טוב בשבילו. לפעמים זה ככה, לפעמים זה ככה. לכאורה יש מקום לשאול, רגע, אז זה שאדם מתבלה לחסרון, זה לא עבודה שלמה. יש מדרגה יותר גבוהה. אבל לפעמים זה לא ככה, זה לא ככה. אלא בעומק הדבר מותר לנו, דבר ראשון, מותר לנו להתפלל על מילוי החסרון, אבל, שזה לא יהיה בהקפדה על הקדוש ברוך הוא. לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא עושה לי את זה? אלא, אנחנו צריכים להתפלל על מילוי החסרון, אבל כל עוד זה לא יתמלא, לקבל את זה באהבה ובשמחה. ובזה לא יוצאים מגדר העבודה שכל מה דוד אחרונה לתו עביד. עכשיו, אם תשאל, הרי לכאורה, יש מקום להגיד שהעבודה של קבלת החסרונות היא יותר גבוהה. לא בהכרח. לפעמים כן, אבל לא בהכרח. למה לא? כי יש בזה, כל עניין התפילה הוא דבר מאוד מאוד עמוק. העניין של התפילה זה לא דבר, זה אנחנו רואים מהספרים הקדושים, בפרט מכתבי רבנו הארי, שעיקר תיקון העולמות, בירור הטוב מהרע, זה די כעל ידי תפילה. אפילו, לפי רבנו הארי, בכמה צדדים רואים שזה אפילו יותר פועל מהתורה, מלימוד התורה. יש כמה צדדים שרואים שהתורה יותר, יש כמה צדדים רואים שהתפילה יותר. ולכן אנחנו צריכים לדעת שהרבה פעמים התפילה שלנו היא גם צורך גבוה. מה גם הצורך גבוה? לפעמים יוצרים בתוכנו חסרון משמיים כדי שנתפלל על זה, כאשר התפילה תפעל בכלל בשביל דברים רוחניים עליונים. לכן אמרנו, זה לא מוחלט שאדם לא צריך להתפלל על החסרונות שלו, שתמיד על זה. כי יכול להיות שיצרו אצל האדם איזשהו חסרון, שהחסרון הזה זה בכלל בעולמות. יש שורש לחסרון הזה בעולמות, ושאדם יתפלל על החסרון שלו, ימלאו את זה למעלה. אבל שיש מעשה בשפחי הבעל שם טוב, היה לה בעל שם טוב תלמיד, שכחתי את שמו, אבל הוא היה לו עבודה גדולה מאוד, הכל לקבל בשיא אהבה, כי זה הכל רק לטובה, לא היה לו שום חסרון. הוא עבד כל החיים שלו, זה היה תלמיד הבעל שם טוב, זה כל החיים שלו עבד על הנקודה הזאת. יום אחד הבעל שם טוב ראה שיש דינים קשים על העיר איפה שהוא גר אותו תלמיד, שהיה צדיק גדול, ואם הוא התפלל, התמתקו הדינים. רק מה? הוא לא התפלל אף פעם. כי מה, יש דינים? בסדר, זה לטובה.
זה לטובה, שיהיו דינים. הכל הוא הלך עד כדה, הלך את זה בצורה מאוד חריפה. עכשיו, הרבה השם טוב ידע, שיגיד לו, יש דינים, תתפלל, שיתמתקו הדינים, הוא יגיד לו, למה להתפלל? אם יש דינים, אז זה מה שטוב. הלך את זה בצורה חריפה מאוד עם הנקודה הזאת. אז מה עשה הבעל שם טוב? שלח אליו את אחד התלמידים, אמר לו, לך תגיד לו, שאני גוזר עליו שיתפלל, שיתבטלו הדינים מהזה. לא משנה מה הוא חושב, לא משנה מה העבודה שלו. אני, בתור רבו, אני גוזר עליו שיתפלל. אז הוא התפלל כי הוא היה חייב לשמוע בכל רבו. ובאמת הוא ביטל את הדינים. זה דוגמה שלפעמים אדם, התפילות של האדם הם צורך גבוה. זה לעניינים אחרים. אבל ובאמת, בין אם אנחנו מתפללים, בין אם אנחנו לא מתפללים, יש פה דבר יותר עמוק, יותר פנימי בלב שלנו. לא לחוץ ולא להקפיד על הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה לא סותר שמותר לנו להתפלל, אבל לא, שזה לא יהיה בבחינת מידת הכעס. זה נקודה אחת, זה נקודה אחת של תיקון מאוד גדול בעבודה שלנו, וכמו שאמרנו קודם, שההתקרבות שלנו לצדיק זה לתקן עד שורשי העוונות. אנחנו לא מסתפקים לתקן את העוונות, אנחנו רוצים לתקן עד השורשים. יש עוד צד להסתכל קצת על הדברים, על ההתקרבות לצדיק, שהוא פותח את העיניים, הוא מכניס אותנו בעצם למציאות של עבודה. זה שיש, לכולנו יש יצר רע, וככה נבראנו. בעבודה כנגד היצר רע יש באופן כללי שתי בחינות. יש בחינה שאדם יכול להתגבר על היצר רע. ועל זה נאמר, סור מרע ועשה טוב. אתה יכול להתגבר על היצר רע, קשה, טוב, תמסור את הנפש, אתה יכול, בשמיים יודעים. כשאדם יכול להתגבר על הבחינה הזאת של היצרה, ואז אדם חייב להתגבר על זה. זה יכול להיות במידות, זה יכול להיות בתאוות, וכל הבחינות שאדם יכול להתגבר, אדם חייב לעשות את כל מה שביכולתו, באמת להילחם ולהתגבר כנגד היצרה. זה בחינה אחת. אבל יש בחינה ביצר הרע, וזה בדרך כלל מתעורר דווקא שהאדם מתחיל לתקן את שורשי העוונות, שיש יצר רע יותר חזק מאיתנו, שאנחנו לא יכולים, אנחנו באמת לא יכולים להתגבר כנגדו, הוא יותר חזק מאיתנו. עכשיו, מה זה יותר חזק? זה לא חייב להיות בעבירה, במעשה. יכול להיות ברצון, זה יכול להיות במחשבה, זה יכול להיות בדיבור, ומצוי גם במעשה. שאדם יש לו, פתאום תוקף אותו יצר רע, שהיצר רע יותר גדול, יותר חזק מאיתו. עכשיו, פה אנחנו אומרים, גלוי וידוע לפני קודש הבריחו, שבאמת יותר, היצר הרע יותר חזק מהאדם הזה. והאדם באמת לא יכול לעמוד כנגד היצר הרע הזה. ואז, אם כך, פה מתעוררת כמובן השאלה הגדולה, האם יש לאדם עבודה במציאות כזאת? שיש, שאומרים במפורש, יש יצר רע... מה? לא, אבל זה לא מה שאנחנו שאלנו. לא שאלנו אם הוא פטור. אנחנו שאלנו שאלה אחרת. שימו לב. אנחנו אומרים, גלוי וידוע כלפי שמיה שיש לאדם יצר, בנקודות מסוימות, בעניינים מסוימים, זה לא חשוב, כמו שמענו, זה לא חייב להיות עבירה, זה יכול להיות ברצון של יצרה, יכול להיות במחשבה, יכול להיות בדיבור, יכול להיות גם במעשה. והקדוש ברוך הוא אומר, כן, היצרה של האדם בעניין הזה, בבחינה הזאת, יותר חזק מהאדם. אנחנו שואלים, האם יש לאדם עבודה במקום הזה? לא שאלנו אם הוא פטור או לא. כן, יש לו. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אז שוב פעם, חדד את הדברים. בוודאי שאם היצר יותר גדול, לא נשרף מנה פטרה, זה נכון. אבל לא זאת הנקודה. האם יש עבודה? את צריך לדעת שזה נכון, יש עבודה בדבר הזה. יש עבודה במקום הזה, גם כשהיצר יותר חזק מאיתנו. מה העבודה? להתחבר עם הקדוש ברוך הוא ולא להיפרד ממנו. באיזה אופן להתחבר איתו? יש לך יצר רע גדול באיזשהו עניין, אתה לא יכול לשמור את העיניים בשלמות, אתה לא יכול לא לכעוס, אתה לא יכול לא לקנות, וכולנו בדרך כלל נמצא במקום הזה, של כל הדברים האלה, ברוך השם, יש לנו את זה בדור הזה במידה לא מבוטלת, יש לנו את זה. קח את הנקודות האלה ותבוא אל הקדוש ברוך הוא כמו בן לאבא. מה זה בן לאבא? שימו לב, הקדוש ברוך הוא, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, יש איזה שורשים רוחנים עליונים. זה כמו שיקוף כזה של עולמות רוחנים. לפני כמה ימים, יש לי בן בשמונה וחצי, ילד חמוד, ילד טוב, אבל יום אחד הוא רצה ארטיק. האמת אם הוא היה רוצה ארטיק אחד, עוד הייתי מתפשר איתו. הוא רצה שתי ארטיקים. עכשיו, לא הסתדר לקלוט לו שתי ארטיקים באותו זמן. אמרתי לו, זה לא מסתדר עכשיו. נחמן, לא. זה לא עכשיו, אין לי זמן לקלוט לך את השתי ארטיקים. מה אתה חושב שהוא עשה? מה? לפקוט? זה קודם כל
הוא פיקח. אז קודם כל היה לו סדרה של טענות למה אני חייב לקלוט לו ארטיק, שזה בעצם לפי הטענות שלו, כשהתבוננתי מה הוא טען, זה בששת ימי בראשית, נכתב ונכתב שאני חייב לקלוט לו את הארטיקים האלה. ואוי לי, אבל לא יקיים את הגזרה של ששת ימי בראשית. למרות שלא השתכנעתי מזה, הוא לא, בכלל לא התייאש. אחרי חצי שעה, קודם כל בדיוק שקליתי לו, בסופו של דבר אי אפשר לעמוד מול זה, בסופו של דבר קודם, זה רק שאלה של זמן. אבל אחרי חצי שעה, ניסיתי לחשוב בעצם, תגיד על סמך מה, שאלתי אותו, על סמך מה בכלל טבעת ממני שאני אקח ארטיק? מה, אני חייב לך? יש לך איזה שטר שהתחייבתי להביא לך כל יום ארטיק? על סמך מה אתה תובע? תובע אותי. שאלתי אותו את השאלה, לא במחשבה, לא בפועל שאלתי אותו את השאלה. אבל עניתי גם במקומות תשובה. אתם יודעים מה, אולי זה לא היה בשיחה בפועל, זה היה שיחה במחשבה שלי. מה הוא אמר לי בשיחה הזאת? מה הוא אמר לי בשיחה הזאת? אני שאלתי אותו שאלה, תגיד, מכוח מה, באיזה זכות אתה תובע ממני? מה, עשית משהו, שילמת, עבדת, התחייבתי לך באיזשהו נושא שאני חייב לקנות לך ארטיק? אתם יודעים מה שהוא ענה לי במחשבה שלי? אתה אבא שלי. אתה אבא שלי, בדיוק. אתה אבא שלי. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה אם אני אבא שלך? אם אתה אבא שלי, אתה חייב לתת לי. אני הבן שלך ואתה אבא שלי, אתה חייב לתת לי. אז התבוננתי בנקודה הזאת, זה מהות אחרת לגמרי. זה לא קשור עכשיו לחושן משפט, להלכות מסע ומתן, זה לא פועל ומעסיק ופועל. זה מהות אחרת לגמרי. אבא חייב לתת לבן שלו. אז מכאן הבנתי את הנקודה, מה עושים כשאנחנו אנוסים? שהיצר יותר חזק מאיתנו. כשאדם אנוס, הוא חייב להיות בן של הקדוש ברוך הוא. במה ליטול? אני בן שלך, רגע, מי אמר לך שאתה בן של הקדוש ברוך הוא? התורה היא אמת? תורת אמת נתן לנו, כתוב בתורה. מה, כתוב שהתורה היא תורת אמת, נכון? ומה כתוב בתורה? בנים אתם, לשם אלוקיכם. זהו, אז אנחנו בנים, זהו, אין מה להתווכח. התורה קבעה שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. לא צריך לעיין בזה יותר. מה שכתוב בתורה זה אמת, אז אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, יש לי יצרה שהוא יותר חזק ממני. אני מבקש לך בתור אבא שלי, שאתה שומר עליי, אתה אחראי עליי, אבא אחראי על הילד שלו. אתה אחראי עליי, ולך יש את הכוח הזה, לי אין את הכוח, לך יש את הכוח הזה, קח ממני את היצרה. ולמה אני מבקש את זה? לא בגלל שהייתי צדיק, לא בגלל שעשיתי איזה מעשה טוב, לא בגלל שמגיע לי, כי היצר אבא אומר, מה, מגיע שישמעו בך את התפילות שלך? תראה כמה פעמים בלבלת פה את כל העולמות בשיגונות שלך. לא להתייחס לזה בכלל. אני לא בא עכשיו מצד שמגיע לי, שיש לי זכות, אנחנו באים מצד זה, הקדוש ברוך הוא זה אבא שלנו, אנחנו באים לאבא ואנחנו מבקשים מאבא שלנו שהוא יעזור לנו בתור אבא, מצד הדבר הזה. כמו בעולם הזה, שאי אפשר לא לתת לילד ארטיק, אחרי שעתיים זה כבר אכזריות כמעט, אתה יכול לקנות לו ארטיק ואתה לא קונה לו, זה כבר, אני חושב שהיום עוצרים על כזה דבר כבר בחברה שלנו, על כזה דבר, זה התעללות בילדים, נקרא כזה דבר. אבל בסופו של דבר אנחנו ניתן לו את הארטיק. כן, על הארטיק לוקחים להם את הילד. למה לא קנית לו ארטיק? אבל באמת, אם אנחנו מתבוננים, באמת יש פה מהות אחרת לגמרי של קשר ושל יחס. אנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא ברא, מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול להוליד ילד שהוא יהיה בן 20 ויצא ישר לעבודה? מה עכשיו הוא צריך? אנחנו צריכים להחליף פה חיתולים, טיטולים, לגדל אותו, לתת לו מטרנה ולגדל את כל הזה, את כל הלילות האלה שהוא נותן לנו לישון ומשגע לנו את השכל. מה הבא? אבל המציאות של העולם, כמו שאמרנו, היא מגלה דברים רוחניים עליונים. זה כמו משל לדברים רוחניים עליונים. נלמד מפה, מכל מה שאנחנו רואים בילד כלפינו, אנחנו נבין מזה שהקדוש ברוך הוא ברא את זה, שנבין שאנחנו יכולים לבוא אליו בצורה הזאת. כמו שהילד מבקש מאיתנו, ככה אנחנו יכולים לבקש, ככה אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא. ואיפה מותר לאדם להיות בן? להיות בן? במקום שהיצרה יותר חזק מאיתנו. במקום שהיצרה יותר חזק מאיתנו, שם לא מותר לנו להיות בן, שם אנחנו חייבים להיות בן. זה בעצם העצה האמיתית למקום הזה. לכן הצדיקים, למה הצדיקים נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא? כי ככה היה להם הרבה עבודה בבחינת בן, עד שהם השיגו באמיתות הלב שאנחנו באמת בנים של הקדוש ברוך הוא. מרוב היצרה ששיגע אותם בכאלה מלחמות גדולות, אז הם השיגו את הנקודה הזאת. אז זה יסוד מאוד גדול לדעת שיש שתי בחינות בעבודה שלנו.
בן ועבד. באמת, לכתחילה, אדם חייב להיות עבד השם, לא בן של השם. לכתחילה, אנחנו עבד השם. מה הכוונה לכתחילה? קודם כל, אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו להילחם כנגד היצרה. אנחנו לא באים וסומכים, זורקים את הכל ישר על הקדוש ברוך הוא. לא, זה לא ככה דרך. קודם כל, תעשה כל מה שביכולתך. אתה רואה שאתה לא יכול, בבחינות מסוימות, כל פעם מתגלה לך עוד בחינות שאתה לא יכול, שמה תבין. אם אתה ראית שאתה לא יכול, שם אתה עזוב מבחינת עבד, לך תהיה בן. עכשיו, אם נשאל, מי יותר קרוב ל... יש אדם, יש לו בן, יש לו עבד, מי יותר קרוב? בן. בן, ודאי שבן יותר קרוב מהעבד. מפה רואים דבר נורא. על ידי בחינת הבן, על ידי העבודה של הבן, משיגים קרבת השם יותר גדולה מבחינת העבודה של העבד. זה... לכן, על זה כתוב, ונכשלה הזאת תחת ידיך. אלו דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם. מה הכוונה? יש איזה כמה פירושים. אחד הפירושים זה, יש דברי תורה של כזה קרבה לקדוש ברוך הוא, שאדם לא יכול להשיג אותם רק על ידי בן, והוא לא יכול להשיג בן רק כשהוא נכשל. כי אם הוא לא נכשל, הוא לא יכול להיות בן. איפה שאדם מצליח, אז הוא עבד. יש שכר לעבד, יש גן עדן, יש עולמות נצחים למי שעובד את הקדוש ברוך הוא. אבל במקום של הבן זה יותר גבוה. עכשיו באמת צריך לדעת, אנחנו לא קובעים את זה. כי כל אדם חייב להיות לפעמים עבד ולפעמים בן. בן זה בבחינת מלכות? אפשר להסתכל על זה ככה, כן. צריך קצת להסביר, אבל כן. בצורה הזאת. אבל על כל פנים, אם אנחנו יודעים לברר את זה, את הבחינת עבד ובחינת בן, ככל שאדם יודע לברר את זה, וצריך לעשות את זה באמת, בנקודת אמת. נקודת אמת זאת אומרת שאסור לנו להיות בן במקום שאנחנו יכולים להיות עבד. אין לנו רשות. השם לא ברא את העולם שנברח אליו בכל רגע נזרוק עליו את הכל. לא, זה לא כך. ברגע שאנחנו עושים את שלנו, באמת, אדם עושה את שלו, את כל ההשתדלות שלו, במקום שהוא לא יכול, שם האדם חייב ללכת להיות בן. ואז, בדעת הזאת, שהצדיקים מאירים בנו, אז אנחנו למעשה יכולים לתקן את כל מה שיש בתוכנו. למעשה פה, ככל שמתבהר לאדם הנקודה הזאת, אין שום יוש בעולם כלל. כי ממה נפשך? איפה שאני יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אז אני אעשה את מה שאני יכול. איפה שאני לא יכול, אני בכלל לא הולך לנקודה עונס רב מנה פטרה. אני לא בקש שיפטרו אותי, אבל יש כזה שיחה של רבנו. אני לא ביקשתי שתפטור אותי מהדין, אני פשוט לא רוצה להיות במקום הזה. גם אם תגיד לי שאני לא נענש כעונס רב מנה פטרה, לא זה מה שאני רוצה. אני רוצה להיות איתך, אני לא רוצה להיות עם היצר הרע. ואז זה נקודת העבודה של הנקודה של העבודה של הבן. למעשה, כשאדם זוכה, כשאדם זוכה לעשות את העבודה הזאת, אז ככל שלאדם יש יצרה יותר גדול, או יש לו עבודה במקום קשה, עבודת בירור במקום קשה, אדם זוכה לעשות, אז ממילא הוא יצטרך לעשות הרבה עבודה של הבן, נכון? ואז הוא ישיג מעלות ובחינות בנקודה הזאת שהוא עבד עליה, שאפילו לצדיקים גדולים אין את הבחינה הזאת. מדוע? כי היה לו יצרה גדול במקום הזה, והוא הלך הרבה עם נקודה של בן, וכל פעם שהוא צעק לשם, אני הבן שלך, תציל אותי, מצילים אותו. למה אחרי שעתיים זה חזר? אדם צעק, אני הבן שלך, הצילו אותו. אז בוא מתעוררת שאלה, בסדר. זה פעל את הפעולה, למה עוד שעתיים שוב פעם חזר ליצרה? אני מדבר על המקרה טוב. מה? כי השורש שלו מתוקן. צד אחד לראות את הדברים, שהשורש עדיין לא תוקן. צד נוסף לראות, הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את התפילות האלה, שווה לו להפיל את האדם עוד פעם למקום הזה, שיצעק עליו עוד פעם שהוא הבן שלו. איזה תענוג זה עושה למעלה שיהודי פה בעולם הזה נלחם עם שיגונות כאלה, והוא צועק לקדוש ברוך הוא, אני הבן שלך, זה עושה כאלה תענוגים למעלה, אומר פרי ארץ, שווה לקדוש ברוך הוא להפיל את הבן אדם שיצעק עליו. אבל, כמו שאמרנו בשם אור החיים הקדוש, פרשת קורח, שאומר אומר ככה, והנשמות בעולם הזה, אשר הבשר והגוף מונעם מלהכיר את הקדוש, מלהכירו, והם מתעצמים באהבתו, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. כשאדם נלחם פה בעולם הזה, זה הדבר הכי גדול אצל הקדוש ברוך הוא. אין דבר יותר גדול. כל הבריאה זה בעצם בשביל המלחמה שלנו פה. אבל המלחמה שלנו לפעמים זה בחינת בן, לפעמים בחינת עבד. יש, על פי זה, נסיום, נגיד זה,
יש בפרשה שקראנו שבוע, וגם זה קשור לפרשה של מתות של השבת הקרובה, פנחס קינת השם צבקות, כמו שבקנו את קינתי, כידוע רק את זמרי בן סלו ואת קוסבי, שהקדוש ברוך הוא אחר כך אמר למשה צרור את המדיינים אשר עשו להם בנוכליהם. צרור את המדיינים אשר עשו לכם בנוכליהם, שהם היו נוכלים איתכם, כלומר רימו אתכם, מה הכוונה? ביטו את עם ישראל בבנות מואב ובבנות מדיין. אז הקדוש ברוך הוא ציווה את משה, כמה קינדלים יש בתורה? 24? 48. כן. הרב, אם שמואל עושה את תרבות המואביה כשרה, אז למה היה אסור להיות עם המואביות? אז הקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל למקום נקמת את הנקמה במדיין, לא במואב דרך אגב, במדיין הוא ציווה לקרוא. יש ספר שנקרא גליה רזה, חיבר את הספר הזה, קראו לו רבי אברהם תלמיד הארי, החידה כותב על הספר הזה, ובספר הזה יש דברים נוראים, ככה בספר שם גדולים החידה כותב על הספר הזה, והוא כותב שם דבר מאוד מעניין. הוא אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה על המדיני, על עם ישראל לנקום את הנקמה במדיינים, בא סמך מם לבית דין של מעלה ועם טענה, בוא, למה ציווית את עם ישראל לנקום את הנקמה במדיינים, והרי אני נבראתי בשביל להחטיא את עם ישראל, ואני מסרתי את בנותיי, ככה הוא כותב, את בנותיי, הכוונה בנות מדיין, מסרתי את בנותיי להחטיא את עם ישראל והצלחתי. אז אם אני הצלחתי, אתה מעניש אותנו? תעניש אותם, תן לנו פרס. גם אומר את מה שהסמך מהם טען את הטענה הזאת. אז אומר הגליה רזה, שאל הקדוש ברוך הוא את הסמך מהם, מי בראש הצבא של ישראל? אמר לו פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אמר לו הקדוש ברוך הוא לסמך מהם, פנחס מאיפה הוא בא? איפה הוא נולד? מה המוצא שלו? אז אומר לו, מצד אחד הוא בא ממדיין, כי אמו של פנחס היא הייתה מצד אחד, הייתה מבנות יתרו. אז הוא אמר לו, היא באה ממדיין. אז אמר הקדוש ברוך הוא לסמך מהם, אם אתה אומר שפנחס בא ממדיין, כל המלחמה הזאת זה בעיה של מדיין במדיין, אנחנו לא מתערבים בזה. ויצא הסמך מהם במפח נפש מהבית דין של מעלה. אומר הגליה רזה, ועל זה כתוב, מארסייך ומחרבייך ממך יצאו. מי שיצא ממדיין הוא יחריב את מדיין. אז לכאורה, זה באמת בכלל לא מובן. מה, בסדר, מה זה, הוא עשה לו תרגיל, מה, התחכם איתו? מה זה שם, זה הכל אמת, זה עולם האמת, זה בית דין של מעלה. חייב להיות שבטענה שהקדוש ברוך הוא אמר לסמך מהם, ודאי יש פה איזו טענה אמיתית שביטלה את הדין מעל עם ישראל. כי לכאורה, הרי הסמך מהם טענה נכונה. הוא נברא בשביל להחטיא את עם ישראל, הוא הצליח, אז כביכול אותו מענישים, את העם שלו, הוא רואה את המדיינים כעם שלו, אז מה מענישים את המדיינים? תעניש את ישראל, לנו תן צלש ואותם תעניש, זה מה שהוא טען בעצם. לכאורה, לפי סדר הבריאה הוא צודק. אז אם הקדוש ברוך הוא טען טענה כזאת שעשה מחמם יצא מבית דין שמעלה במפח נפש, זאת אומרת שהוא טען טענה אמיתית, זה לא משחק מילים שם, לא מתווכחים שם בטענות של שטות. אז צריך להבין מה הקדוש ברוך הוא בעצם אמר לזה. מה בעצם הקדוש ברוך הוא אמר לסמך מהם? אז אומר הגליה רזה, הוא אומר דבר פילי. הוא אומר שבשעה שמשה רבנו עלה למרום לקבל את התורה, באו מלאכים וגילו לו סודות התורה, מה שכביכול לא היה לפי סדר. בוא נגיד, זה בונוס על התורה. על זה נאמר, עלית למרום שביא את השבי. הסודות התורה, או עצות שהוא קיבל, שלא היה חייבים, זה תוספות שהוא קיבל. אומר שם הגליה רזה, באו שתי מלאכים למשה רבנו, הוא כותב את השם שלהם, הוא אומר שהם גילו לו סוד, הם אמרו לו, תדע לך, כל פעם שתבוא איזה אומה להילחם בישראל, תמיד תשלח להילחם בישראל מישהו שהוא קשור עם האומה הזאת, ובזה אתם תכניעו את כולם. וזה הייתה הטענה של הקדוש ברוך הוא בעצם לזה. אחרי כל זה, והוא מביא הרבה הרבה דוגמאות, והיה אחת הדוגמאות, הוא אומר, והיה דוד את מואב, כי הוא בא ממואב, לכן הוא יכל להכות את מואב. הוא מביא עוד כמה דוגמאות, הגליה רזה. אבל זה צריך להבין בעצם למה. למה,
למה בעצם מי שבא ממקום מסוים, אז הוא בעצם מעורר את הדין על אותו מקום. זה רבי צדוק כותב יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. כשהיצר הרע מקטרג על עם ישראל, בעצם מה הוא מקטרג? מה הקטרוג? מה המהות של הקטרוג? אנחנו, אני פיתיתי את עם ישראל בעניין מסוים, והם התפתו, ואתה בראת עונש על פיתוי. אתה בראת אותי לפתות אותם, ואתה גם קבעת שאם הם התפתו אחריי, אתה תעניש אותם. עכשיו אני בא לספר לך, הם התפתו. העניין של הפיתוי זה, זאת אומרת שאדם קיבל איזשהו עונג, איזה תענוג, משהו מהיצרה, ולכן זה מעורר את הדין. אדם שבא מהמקום הזה, לא סתם בא מהמקום הזה, הכוונה היה במקום של הלא טוב, והתפתה מהמקום של הלא טוב, והוא חוזר בתשובה. ברגע שהוא עושה תשובה, התשובה, יש דרגות בתשובה, אבל אחד מהיסודות הראשונים של התשובה, הראשונים, אבל שאדם צריך להגיע אליהם, זה כבר נקרא בחינה של בעל תשובה פנימי, על דבר מסוים, שכשהתעורר הרצון של העונג, באותו מקום שהוא היה, שמשם הוא בא, יהיה לאדם צער, למה יש לי בכלל את היצרה הזה? מה שאתמול אדם רדף אחרי זה בכל כדור הארץ וחשב שזה הגן עדן וזה תכלית הבריאה, ברגע שהוא קיבל את הדעת האמיתית והוא התחיל לעזור בתשובה, עכשיו הוא מבין מה שאני אתמול חשבתי שזה הגן עדן, עכשיו אני מבין שזה מחלה, זה גיהנום, אני לא רוצה את זה. עכשיו לא מיד עוזבים את הבן אדם, זה לא ביום אחד, אז תוקפים את האדם ביצרה הזה, ואז מה קורה לבן אדם לבעל תשובה במצב הזה? שהוא רוצה לצאת מיצרה מסוים והיצרה תוקף אותו, מה הוא מרגיש כלפי זה? צער. זה גם נכון, אבל הכוונה זה נקודת הצער. זאת אומרת שעכשיו האדם הופך בעצם את היצרה, שהוא לא נותן לי בכלל תענוג, הוא מצער אותי. אומר רבי צדוק דבר נורא מאוד, הבעל תשובה שמרגיש צער מהתאווה מסוימת, ממידה, מהאבון מסוים, הוא מעורר בעצם כתרוג על היצר הרע שעכשיו מצייר אותו. זאת אם אתה נהנה מהיצר הרע, אז היצר הרע מקטרג עליך שאתה נהנה ממנו, אבל אם היצר הרע כבר מצייר את היהודי, הצער הזה עצמו מעורר כתרוג על הזה. לכן שמה שמשה רבנו קיבל, שתמיד יהיה מישהו מהאומה, זה לא הכוונה דווקא בגלל שהוא היה מואבי אז הוא ילחם, היה לו שורש במואב, הכוונה שהיה לו שורש ביצר הרע של אותה אומה, ועכשיו הוא בעל תשובה על אותו הבחינה של היצר הרע, ואם הוא בעל תשובה אז היצר הרע הזה מצער אותו, מצער את הבן אדם, וברגע שיש יהודי שמצטער מיצר הרע מסוים, הוא מלמד זכות על כל עם ישראל בנקודה הזאת. אז אומר רבי צדוק שפנחס, בגלל שהיה לו שורש במדיין, היה לו באמת את היצרה של מדיין. בכמה בחינות היה לו את היצרה. אבל הוא היה בעל תשובה עצום ונורא על הדבר הזה, פנחס. ולכן הוא יכל למקום לקנה קינת השם אמיתית, צבקות, בקנו את קינתי ולא קינתו. והוא יכל לנקוב במדיינים. מה ההבדל בין משה רבנו? עוד שנייה אני אומר לך. עוד שנייה. שנייה אחת. זה העניין. זה לומדים מפה יסוד עצום ונורא. ברגע שאדם, כל מה שאנחנו צריכים זה לזכות, זה להצטער מהיצרה. ברגע שאדם מצטער, בכלל שיש לו בכלל את היצרה הזה, אפילו לא תיקן את זה לגמרי, זה עדיין לתקן את זה לגמרי, זה בכלל מדרגה מאוד גבוהה. עצם העובדה שאדם מצטער, זה מעורר כתרוג על היצרה. זה בעצם מבטל את כוח הדין ואת כוח האומות. לכן הוא אומר, אבל גם מגלי הרזה וגם רבי צדוק, אנחנו רוצים להשלים זה מזה, כי כל אחד אומר בחינה מסוימת בדבר הזה, שלפעמים יש לאדם איזו שייכות מסוימת עם היצר הרע, ובשמיים במכוון מכניסים אותו לעבודה הזאת, למקום הזה, כדי שיצעק ויצטער על זה, והוא מבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל. יצר שיזכרו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת.
התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.